לעולם ידענו משמיים, אז הקטע הזה, לעולם הזה זה למעשה פתיחת אליהו. זה למעשה אליהו הנביא, זה כתוב פתיחת אליהו הנביא. למעשה כל זה אליהו הנביא. זאת אומרת, לעולם ידענו זה למעשה מסר מאליהו הנביא. זה מופיע בחז"ל בתור... לא, לא מביאים את זה, אבל זה מופיע בחז"ל בתורת אליהו הנביא. זה... אז הוא ישכם ויאמר, לעולם ידענו משמיים בסתר כבא גלוי. כמו כתוב, לעולם ידענו משמיים בסתר כבא גלוי. הוא מודע לאמת ודבר אמת בלבו וישכם ויאמר. מה הכוונה? שכל אדם הוא... יש לו סתר בגלוי, כל אדם בגלוי בגלל שמיים. יש אדם שבגלוי, כולם הרי נושאים כיפה, כולם מדברים בגלל שמיים. וכולם, למעשה, יש להם יראת שמיים בחוץ. מה יש לנו אחד שאין לו יראת שמיים בחוץ? אפילו כל יהודי ויהודי, אפילו גוי יש לו יראת שמיים בחוץ. מפחד, הוא... יש לו יראת שמיים. אפילו ערבי הוא חץ רגליים שלו לפני שהוא הולך להתפלל. לא רק ידיים, אסור להגיד את זה. אני וואלה, אני במו עיניי ראיתי. התביישתי ממנו. התביישתי ממנו. אסור להגיד את זה. יהיה רצון של כל היום. בכל פנים, עולם ידם יראה שמיים בסתר כבא גלוי. מישהו יראה שמיים בסתר כבא גלוי, אפילו לא לגמרי. ככל שהוא מקטין את הפער זה טוב. לגמרי, לגמרי, תחוק כברו לגמרי, זה מידת אהרון, שאהרון הייתה... היה זהב מבית ומחוץ תצפנו, זה רק בקודש הקודשים היה. אם אתה אומר שאהרון הקודש נמצא בקודש הקודשים, הוא רומז על מידת תלמיד חכם, שיהיה תחוק כברו, ולכן יש לנו זהב מבפנים בחוץ, ורק באמצע יש עץ. אז רואים שהעניין של תחוק כברו זה נרמז בארון הקודש, שנמצא בקודש הקודשים במקום הקדוש והמרכזי והפנימי והעמוק והנסתר ביותר של עם ישראל. אז אם רואים שזה דבר כזה גבוה וגבוה, בטח שאנחנו לא נוכל להגיע לזה באופן אבסולוטי, זאת אומרת, אבל באופן יחסי. אם זה דבר כזה גבוה, ארון הקודש, ואין לנו ארון הקודש, אפילו בית המקדש השני כבר לא היה ארון הקודש. ושואלים, באמת, המפרשים, אבן מקדש ראשון היה ארון הקודש, מקדש שני היה אבן השתייה. תשמע, זה הבדל גדול. בעצם כהן גדול, בבית המקדש קודש הקודשים נכנס ביום הכיפורים, ובאבן, בא אומרת המשנה, הבית שני זה אבן השתייה. כמה עושה בין שני בדי ארון? שני בדי ארון זה משמעותי מאוד, זה הרי שני בדי ארון זה... וכאן קרובים, אין קרובים, אין שני בדי ארון, אין אבן השתייה. אז כולם שואלים המפרשים, למה לא עשו ארון? אז אפשר לעשות ארון, נגיד ארון נגנז, בסדר, ארון בית המקדש הראשון נגנז. שאר הכלים לא נגנזו, זה ארון נגנז, בסדר, נגנז, אפשר לעשות עוד ארון. אחי, אפשר לעשות הרבה ארונות, אפשר לעשות ארון חדש. אבל, טוב, אז כזה כל מיני תירוצים, אבל התירוץ באמת שבאמת לא היה אפשר לעשות ארון. כיוון שארון זה מבית ומחוץ תצפנו, ועליו נאמר שהוא גילוי של תוכו כברו, אי אפשר. בבית המקדש השני כבר לא היה תוכו כברו לגמרי, לא היה את הכוח הזה להשוות לגמרי את הפנים ומחוץ. תמיד היה נשאר איזה פנים לנקודה פנימית מסוימת שזה אני. זה אני. כל אדם יש לו את האני שבו בפנים, שאני בחוץ אתן מה שאתן, ובפנים זה אני. וההפרש הזה הוא הפרש מאוד גדול. ההפרש הזה הוא הבדל, אנחנו לא כל כך מכירים אותו, כי אנחנו לא יכולים לשקר את עצמנו קצת. באופן רגיל אדם יכול קצת לשקר את עצמו ולומר שהוא כן נותן תוכו כברו, אבל אם הוא יעיין קצת וימצא זמנים יותר קשים, שלא יהיה זמנים קשים. אבל אם הוא יעיין בעצמו, הוא לא צריך להגיע לזמנים קשים. אם הוא יעיין טוב, אז הוא לא צריך להגיע לזמנים קשים. רק אם הוא לא יעיין, הוא צריך להגיע לזמנים קשים. שאם השמיים יוכיחו לו את זה, אבל אם לא, הוא לא צריך זמנים קשים, הוא יעיין בעצמו מיד ויראה שזה... זה לא רחוק מזרח מערב. זה רחוק ממש, אני לא רוצה להגיד מילה יותר קשה, אז אני אומר ככה. רחוק מזרח מערב, זה ודאי. ואני לא רוצה לפרט פה הרבה, כי כל אחד יעיין בעצמו, ישמע חכם ויוסיף לקח. כי קשה לפרט את זה קצת, כל אחד צריך לפרט בעצמו, ולראות מיד שזה הבדל שמיים בארץ. יכול לתת, אבל מה שאני, אני המפנים שבי, אני לא יכול לתת. וכל אחד יש לו את האני שבו, והאני שבו הוא העיקר שבו. כי זה הנקודה הפנימית שבו, זה העיקר שבו, זה האני שבו. שאר הדברים זה רק החיצוני שבו, זה כמו הלבושים שבו. אז זה לא האני שבו. לכן בית שני שכבר לא היה נבואה, לא היה נבואה בישראל. פסקה נבואה בתחילת בית שני, אז כבר לא היה את הכוח הזה להשוות תוכו כברו. זאת אומרת, לא בדרגות שלנו שזה דברים קטנים, אלא ממש יהיה תוכו כברו לגמרי לגמרי, שלא יהיה שום שינוי, אפילו בפנימיות, בתת הכרה. כי ארון הקודש מדבר על תת הכרה. אנחנו לא מדברים על תת הכרה, אנחנו מדברים על הכרה פשוטה. אפילו אנחנו לא מדברים על הכרה נסתרת, אנחנו מדברים על הכרה הכי פשוטה. יש לנו הכרה פשוטה, יש לנו הכרה דקה, ויש לנו תת הכרה. ותת הכרה הזאת היא חודרת עד התהום. אנחנו לא מדברים על תת הכרה, מי יכול לדבר על תת הכרה? אפילו אנחנו מדברים על הכרה דקה. וזה אנחנו מדברים, אנחנו מדברים רק על הכרה גסה, אנחנו מדברים. וזה גם אצלנו פרוץ. אבל אצל בית המקדש היה מצב של תוכו כברו לגמרי. כלומר, אם היה נבואה בישראל, ונבואה זה מעל הטבע. נבואה זה מעל הטבע, זאת אומרת, זה מעל החושים שלנו. זאת אומרת, נבואה זה תת הכרה. נבואה זה תת הכרה, זה מעל החושים. הוא מקבל משמיים, זה פירוש תת הכרה, זה מעל החושים שלו. זאת אומרת, מעל החושים הרצוניים שלו, זה נקרא תת הכרה. הכרה זה נקרא מה שאני שולט באופן טבעי מאוד שאני מצד העולם הזה. ותת הכרה מאוד עמוקה. מה שנביא יותר גדול יש לו תת הכרה יותר עמוקה, יותר עמוקה, עד שמגיע לתת סיני. משה קיבל תורה מסיני, משה רבינו מביא הנביאים, וזה הבעיה, המעיין של כל הנבואה שיש בעולם. כל יהודי יש לו את ההכרה הזאת.
מגיע, מגיע, עמוק, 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 מגיע. סוף זה סיני. זה ההשגה. משה קיבל תורה מסיני, סיני זה הכל. משה רבינו קיבל תורה מסיני, והוא אבי הנביאים, כיוון שהוא הגיע לנקודת סיני לגמרי. משה רבינו קיבל תורה מסיני, הוא היה חברותא, נקרא, אפשר לקרוא לזה, חברותא של הר סיני. מה משה רבינו ענב מכל אדם, גם סיני ענב מכל הערים. זאת אומרת, הביטוי של הענבה של העולם נמצא בהר סיני. העולם, שהעולם תפל לשם, שהוא כמאן דליתא כלפי השם. זאת אומרת, העולם הוא כמאן דליתא. אמרו שכמאן דליתא, הוא אמצעי להגיע לכבוד השם, זה לא דבר בפני עצמו, עם כל המשמעות העמוקה שבזה. ואין לו שום משמעות עצמית, ואין לו שום מהות עצמית, ושום מציאות עצמית, וכמה שנגדיר זה יותר ויותר. לא שאין לו משמעות עצמית, אין לו מציאות עצמית. זה לא הגדרה, לא אין לו משמעות, אין לו משמעות, זה אומר שיש לו מציאות, אין לו מציאות. ועד כמה שאדם מכיר את זה יותר, הר סיני זה המקום שהכיר את זה יותר מכל העולם. כי יש מקומות מקומות. לפני שהיה בית המקדש קיים, הר סיני זה כמו, אנחנו לא מבינים מה זה הר סיני, זה היה כזה מקום, שזה מכיר מצד המקום שבו, והיום לא יודעים איפה זה הר סיני, היום אומרים הר סיני, אומרים, זה לא הר סיני ממש. היום הר סיני נסתרנו, לא יודעים איפה. קוראים לזה הר סיני במדבר, קוראים לזה כך, למעשה זה נסתר. כמו שהם, הר הבית הוא נסתר, וכי רואים היום שהר הבית הוא גבוה מכל העולם, בכלל לא רואים את הר הבית היום, נסתר. כי היום ירד, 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 והכל נסתר. רואים את הר הבית היום גבוה מכל הארצות, אתה בכלל לא מרגיש את העולה בכלל. והיה ביום ההוא, נכון יהיה בית השם בראש כל הערים ונישא מגבעות. איפה? ביום ההוא. וככה היה בזמן בית המקדש, בזה להנפיל, לא ממש אותו דבר, אבל היה הכנה לזה. לעתיד לבוא, זה יהיה, והיה ביום ההוא, יהיה בית השם בראש כל הערים ונישא מגבעות. אני לא זוכר בדיוק, אולי אני קצת מזהב את הציטוט. בראש כל הערים זה האבות, ונישא מגבעות זה האמהות, על ידי זה, זה יהיה לעתיד. עכשיו אנחנו לא רואים את זה. הר סיני לא רואים את זה. הר סיני זה רק היה בשעתו. כמו שאמר אומר שהתחש, עורות חשים שהיה בזמן המקדש, שכיסובם את המשכן, זה היה רק בזמן משה רבינו ונסתלק. נסתלק, זה דבר שאנחנו מבינים את זה. זה נסתלק, זה לא קיים. היה רק באותו דור, באותו זמן. הר סיני מצד המקום שבו, באותו זמן, זה נקרא המקום שבו ביטוי הגדול ביותר והמקסימלי שניתן להשיג בעולם, מצד המקום. שהעולם הוא לא קיים. רק השם קיים, והעולם זה רק אמצעי להשיג את השם, לא בדיוק אמצעי, אלא אפילו הוא לא קיים בכלל, אני לא יכול להגדיר את זה כל כך. זה לא קיים, כמו עכשיו נגיד, ממשל הכי פשוט, וזה לא מספיק לוותר, רק לגבי לקרב את החושים רק לקרב. כמו שעכשיו אנחנו רואים שהאור הזה שאנחנו רואים אותו עכשיו, והחום שאנחנו מרגישים אותו עכשיו, הוא חלק מהשמש. הוא לא שהשמש שלחה איזה שליח לפה להעיר, כלומר, השמש כל כך מהירה חזק, וכל כך חמה כל כך, וכל כך מהירה כל כך, שהיא שלחה פה שליח ממנה, תשמע, יש לי כאן מיליארדי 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 ווט של אור, לך לא, מה זה כך קצת? זה לא נכון, מי שיגיד כך הוא טיפש. זאת אומרת, כי החמה שלחה לפה איזה שליח לחמם או להעיר. החמה עצמה, היא מתפשטת, זה מגיע עד פה, זה עצם השמש, לא, זה השמש עצמה. עכשיו מי שיגיד, אני דיברתי, שלחתי שליח מהפה שלי שהכל יגיע אליך. אני דיברתי, שמעת, זה אותו דבר. לא איזשהו שליח שאני שולח אותו, ואני שולט עליו שיבוא עד אליך, ואני מלבט אותו באיזשהו שלט שיבוא אליך. זה לא שלט, זה אני בעצמי. השמש, יש לה חום במעטפת 10 מיליון צלזיוס, רק במעטפת בפנים, לא יודעים בדיוק כמה זה, שלא נדע, רק לעתיד לבוא שיהיה לרפואה, וממילא, זה מתפשט פה. זה אותו דבר, זה אותה שמש, אם אתה מתקרב, אתה מרגיש יותר, פחות מתקרב, מרגיש פחות, אבל זה אותו דבר, זה לא דבר בפני עצמו. ודרך אגב, וזה גם חשוב לדעת, המאיר לארץ ולעזרים עליה ברחמים. אם אדם ידליק חשמל, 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 ברגע זה יגיע אולם חתונות, הוא מצטיין בזה שיש בו הרבה חשמל, מה שיותר אור זה יותר מפואר. אבל יש גם זה גבול. אם עכשיו הוא ישים מנורות מיליון, כבר יהיה מיותר להדליק וכבר לא יוכל יהיה סנברים. כלומר, אם יש יותר מדי אור, יש סנברים. ואת האנשים אשר פתח הבית יקרו בסנברים. למה עיוור נקרא סגי נהור? יש לו יותר מדי אור. זה נכון, מה שאומרים היום, זה נכון. רבי יוסף למשל היה סגי נאור, רב שישת בגמרא היה סגי נאור, לא סתם היה סגי נאור. כשאומרים בגמרא סגי נאור היה לו עם הרבה אור, זה נכון. והוא שהיה לו כל כך הרבה אור מהר סיני, אור פתאום, הוא לא עמד בו. הוא לא עמד באור הזה. זה נקרא סגי, מה זה סגי נאור? יש לו הרבה אור, הוא לא עמד בו. הוא נהיה חושך. אצלנו, אני לא יודע, יש כל מיני מחלות שגורמים עיוורון, אבל אצל רבי יוסף. ורב שישת בגמרא זה היה סגי נאור, זה כפשוטו. הגמרא אומרת היה סגי נאור, סגי נאור, היה כל כך הרבה אור מהתורה. היי, למה מורים אחרים לא היה להם זה? יש להם כל מיני חשבונות. חשבונות אפשר לדעת בדיוק, כמו שיש כל מיני צדיקים, שזה עומד בזה, זה לא עומד בזה. זה מתעלף שהוא רואה מלאך, זה לא... היה לו ככה באור, לא עמד בזה. עכשיו, אם תדליק הרבה הרבה אור, לא נעמוד בזה. עכשיו, אם אנחנו אומרים שרק במעטפת של השמש יש 10 מיליון צלזיוס, הרי לא מבינים מה זה כזה חום. אין לנו השגה ביותר מאשר 100 מעלות. אין השגה בזה, כי הרי זה מעלה סיבולת, ואם אין סיבולת, אין לנו השגה בזה. אתה יכול לתאר דבר שמעלה סיבולת שלך, הסיבולת שלנו זה עד 50 מעלות, פחות. אין לנו השגה יותר מזה, כי אתה לא יכול לדעת השגה מעל החושים. מה אתה יכול לדעת?
מה שאני משיג, משיג. זה כבר מה החושים שלי, אני לא עומד בזה, לא עומד בזה, זה עומד, אני לא סובל, לא עומד בזה. הרי הגוף לא מחזיק מעמד ביותר, אז ממילא הוא לא עומד בזה, אז אין לו השגה בזה. אין לנו השגה בזה. 50, 100 מעלות, אין יותר. אתה מדבר עכשיו על 110 מיליון במעטפת. זאת אומרת, רק קליפה של התפוז כך, אז מה קורה בתוך התפוז? אם זה קליפה שאפשר לראות אותה, ככה, ככה תאימה, אז מה קורה בתוך הפרי עצמו? אם זה מעטפת, רחמנא ליצלן מזה. הרי זה כל הדינים הקשים. רחמנא ליצלן מזה, שאף אחד לא ידע, רק בחלק של הרפואה שבדבר. אבל כשם שאנחנו לא יכולים להכיל את החום הזה, אי אפשר לדבר עליו, זה מפחיד לדבר עליו. מצד אחד זה מפחיד לדבר עליו, מאוד מפחיד לדבר עליו. בשביל מה? מפחיד. ואני לא רוצה להריך בזה, כי לא נוח להריך בזה. אני מקצר בזה. אבל תשמע את החלק השני, החלק הטוב, השמח. אם זה החלק של השם, של החום שבדבר, מה החלק של האור שבדבר? זה אותו יחס. אם אתה אומר שהחום זה כזה דבר, אז אתה לא יכול להכחיל אותו, מה האור שבדבר? זה אותו יחס. האור אצלנו, אנחנו יכולים לדעת אור עד גבול מסוים. יותר מזה אדם יהיה עיוור. למשל, מי שיסתכל הרבה על גלגל השמש מפה, יסתכל הרבה הרבה, פתאום עכשיו הוא יסגור את העין, הוא לא יראה כמה דקות. פעם אני הסתכל לי על פרוג'קטור, היה פרוג'קטור, שהיה מקום של פרוג'קטור של משטרה, שרצו להעיר איזה משהו, אז הייתי לידו, הסתכלתי עליו, כי היה מעניין אותי לראות כזה פרוג'קטור, שמיר את כל ירושלים, הם נמצאים בהר הזיתים, הם רוצים לסרוק את ירושלים, אז הם לוקחים פרוג'קטור ענק, והם עושים שריקות על כל, הם רוצים למצוא משהו, אז אני הייתי שם, הסתכלתי בזה. זה עניין, כזה פרוג'קטור שאתה רואה את כל ירושלים ככה. אז הסתכלתי כמה דקות, לא ידעתי, לא ראיתי כלום אחר כך. לא ידעתי שזה מזיק כל כך, זה פרוג'קטור, לא מי יודע כמה מאיר, הוא מאיר את כל ירושלים. לא ראיתי, אמרתי לאבא שלי, רבע שלא ראיתי. צועק אליי, למה הסתכלת? הייתי קטן, הסתכלתי, לא ראיתי. אחרי זמן זמן, חשבתי שאולי באתי את הראייה, לא ידעתי, אחר כך, זמן זמן, חזר לאט לאט. לא ראיתי איזה רבע שחצי, שלא זוכר כמה זמן, לא ראיתי. האור כל כך גדול, עכשיו זה אור של פרוג'קטור, של בשר, אם עכשיו אתה אומר ששמש מהירה, אצלנו מהירה ככה, מה היא מהירה במעטפת ומה היא מהירה בפנים? אם אתה אומר שהאור הזה כאן מגיע ככה, אותו יחס, כאן נגיע עכשיו יום קיץ, בוא ניקח יום הקיץ הכי קשה שיש. הכי קשה. 45 מעלות, לא, אף אחד לא, אף פעם לא עברנו אותו. אף אחד לא נעבור אותו. לא נעבור כזה, נכון? יום קיץ, תאש, מה? חייב פרוג'קט, חייב מזגן, חייב, לא, שייך בלי זה, אני נשרף. 45 מעלות, אף פעם לא היה לנו כזה חום בטבריה. אפילו בטבריה, חמה לא היה כזה דבר. 47 מעלות, אף פעם לא היה. שם שומר על זה. לא מסוגל, מה? אי אפשר לצאת החוצה. אי אפשר לצאת החוצה. אפילו פחות, אפילו כשיש 40 מעלות, אי אפשר לצאת החוצה. 45, 40, 50 מעלות. 60 מעלות, אין מה לדבר. אבל לפנים, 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 לפנים. אם עכשיו האור ככה, גם אותו יחס. אם עכשיו ניקח 40 מעלות, חום, שאי אפשר לעמוד בהם, כלפי 10 מיליון במעטפת. מה יהיה הפרש? שמע, אין לנו מילים לפרש את זה. כלפי 10 מיליון רק במעטפת, אז היחס הוא. אותו דבר לגבי האור. ניקח את האור המקסימלי ביותר שאנחנו יכולים עכשיו לראות אותו. כלפי האור של השמש זה ממש חושך שבחושך. באותו יחס, באותו הפרש, שאנחנו מדברים על החום, באותו הפרש בדיוק, על האור זה אותו דבר, השמש מהירה ומחמם זה אותו דבר. זה לא סתם איזה שני דברים נפרדים שיש בשמש גם זה וגם זה, זה אותו דבר. האור זה החלק הטוב והחום זה החלק הפחות טוב. החלק שיכול להניס את הרשעים. כי נר מצווה ותורה אור, זה האור של התורה. והשמש מהירה את האור של התורה. החום של השמש הוא טוב עד גבול מסוים. והפן הנוסף בחום הזה הוא כבר עונש. אכן כך נאמר, שיהיה עתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, המעטפת תצא ואז יותר גרוע, ואז רשעים נידונים בה, וצדיקים מתרפים בה. הצדיקים מתרפים בחלק הזה של האור של השמש. החום הזה נהפך להם לאור, כי האור והחום זה אותו דבר. הרי כשאני מדליק נר, אני מדליק מדורה, במקום חשוך יש לזה שני דברים, שתי תועליות ושניהם אותו דבר. יש את החום ואת האור וזה אותו דבר. כלומר, האש יהיה, האור שבה זה גם החום שבה. הבטריה שבה, החום שבה הוא מאיר אותה, זה גוף ההגדרה של השמש, זה לא שני דברים במקרה קרו, שהאור הוא גם מאיר וגם שורף, הם חברו במקרה וחברו אותה במקרה, שגם זה וגם זה, ואין, זה קשר אחד, זה אחד אותו דבר. מי שעכשיו ידע ביולוגיה, יאמר לנו את זה יותר טוב. ומי שידע ביולוגיה רוחנית, זה נקרא מקובל, יאמר לנו עוד יותר טוב. והלוואי ביולוגיה גשמית, זה גם גילוי מאוד גדול, גדול באלוקות, ויש בזה המון מדע. והמון גילוי כוחות אלוקיים, כמובן שההגדרה הרוחנית היא למעשה הנשמה של כל ההגדרה הגשמית, אבל גם ההגדרה הגשמית היא מאוד יפה. היא מאוד מעוררת, רק אני לא יודע אותה. רק שלא יהיה ברור שהגדר הזה של החום והאור שבאש, כל שכן בשמש, זה לא במקרה, זה אותו דבר. זה אותו דבר. היום הוא מאיר וחם יותר מהלילה. אצלנו זה בקטן כמובן, אצלנו זה בקטן, לא רואים את זה כל כך, אבל בעיקרון זה בדי כך. החלק של האור זה גם אותו דבר. אז אם כן, אתה יכול להסביר מה זה נקרא אור של שמש?
מה האור הגדול הזה? למעשה אם עכשיו ניקח, השמש הזה למעשה היא רק בעולם הזה. אבל כתוב כנר מצווה ותורה אור. למעשה אם עכשיו נשאל מה המקור, מה הבטריה של האור הגדול הזה של השמש שדיברנו עכשיו על, לא נגיד אור גדול, אור אינסופי, כי לגבינו זה נקרא אינסופי כבר. אם עכשיו דיברנו על ההפרש הגדול הזה, אז לגבינו זה כבר נקרא אינסופי. יש, זה כן סופי, יש איזשהו מספר שאפשר להגדיר את זה, לגבי זה נקרא אינסופי. כמו שאמר יוסף, עד כי חדל לספור, כי אין מספר. היה מספר, אבל לא, לא משמעותי. למשל אני אגיד, יש מיליארדי, מיליארדי, זה כבר לא משמעותי עוד מיליארד, אני לא ישמע את זה. מספר זה אומר שאתה בא להתפעל מדבר מסוים, תשמע, יש פה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אבל אם אתה כמו יש לכל, אז עכשיו במיליארדי, מיליארדים, זה כבר לא משמעותי. ככל שהדבר קטן, המספר הוא משמעותי לגביו, כשהדבר גדול כבר לא משמעותי לגביו. עכשיו נשאל כמה גרגרי חול יש בחוף הים. יש מספר, לא משמעותי המספר מגבינו, כיוון שהמספר הוא יסתיים במיליוני ספרות, ואני לא יודע כמה, אז זה כבר לא משמעותי נהיה, זה כבר נהיה לא משמעותי. עוד פעם, זה לא משמעות, לא משפיע עליך. זה לא משפיע עליך, אין בזה משמעות. עד כי חדל לספור, כי אין מספר. זה יוסף הצדיק גילה. רבי כזה שפע לעולם שלא היה אפשר פה לספור אותו, היה כשפע אלוקי כזה, פתח מעיין משמיים, והמעיין משמיים כזה, כזה תגבורת שפה אי אפשר לספור. אתה יכול לספור, יש, תגיע לזה מספר, זה לא משמעותי המספר הזה. אם עכשיו תגיד שיש 2 טריליארד או 2.5 טריליארד, לא נשמע את זה, אני לא יודע מה זה טריליארד בכלל, אני... אם עכשיו אני אגיד 20 או 25, אני אשמע את זה יותר טוב. 20 או 25, אני קולט מה שאתה מדבר איתי עכשיו, לא קולט מה שאתה אומר עכשיו. עכשיו נשמע אם יש פה רוח. עוד מיליון, פחות מיליון, גרגרי אפר, גרגרי אוויר בחדר הזה, לא משמעותי בכלל. מרוב המספר, המיליון לא משמעותי, המספר לא משמעותי בכלל. אצלנו מיליון לא משמעותי. עכשיו אם אנחנו אומר שהבטריה של האור של השמש היא בעולם הזה, ודאי נר מצווה ותורה אור. הרי התורה זה האור. והראיה שיש מתן תורה, אפילו השמש לא עירה, השמש עבתה. ונאמר בגמרא שרבי בנאה היה מציין כברות כדי שהכהנים לא ייקשלו בהם, אז יצתה בת קול ואמרה, הוא ציין את הקברים של האבות, ואת אדם הראשון ניסה לציין גם כן במערת המכפלה, יצתה בת קול ואמרה, בדמות דקיוני הסתכלת, בדקיוני אל תסתכל. לא מרשים לך לציין את הקבר של אדם הראשון, רק בדמות דקיוני הסתכלת באבות, ירשו לך. ואדם ראשון לא מרשים לך, כי אדם ראשון זה נקרא משיח, ולא מרשים לך. אמר רבי בנאה, הסתכלתי בגלגה בעקבו, והיה עקבו מחה גלגל חמה. לא, העקב של אדם ראשון מחה גלגל חמה, אז תבין, העקב, המקום החשוך ביותר שיש באדם שזה העקב, שבו, באדם הראשון, הוא מחה את גלגל חמה. כלומר, גלגל החמה נקרא כהה לגביו. לא גלגל החמה שאנחנו רואים אותו פה. גלגל חמה במקור שבו, גלגל חמה במקור שבו. שדיברנו עכשיו שזה יחס אינסופי לגבי מה שאנחנו רואים עכשיו, זה כהה לגבי העקב של אדם הראשון. אז בואו נשמע מה זה הראש של אדם הראשון, ולמעשה הראש של אדם הראשון הוא מוגן בתורה. לראשית דבר אלוקים, נעשה אדם, זה תורה. כלומר, אז מה תראה מה זה תורה? נר מצווה ותורה אור. כלומר, האור שאנחנו רואים עכשיו בשמש זה מהתורה. אז מה תראה מהאור של התורה? אם אתה אומר שעקב מהחייב, אז מה האור של התורה? מה המשמעות של הפרושקטור של התורה? אז זה לא שאלה עכשיו, איך צדיקים רואים כל כך רחוק, זה לא בכלל לא שאלה. הפוך, שאלה עלינו, למה אנחנו לא רואים אותה. זה הקושיה. לא הקושיה עליהם איך רואים יותר מאיתנו, אלא הקושיה עלינו איך לא רואים כמותם. זה יותר מדויק. כי אכן התורה היא כך, ואם אדם עוסק בתורה, וכל ישראל שייכים בתורה, זה קושיה עלינו, לא עליהם. הפוך, אצלהם זה פשוט, אצלנו זה המשונה. ולא שאצלנו זה הפשוט, אצלהם זה החידוש. הפוך, אצלהם זה הפשוט, אצלנו זה הבלבול. וזה האמת. כי לא החידוש, שכן, החידוש שלו. לא החידוש שאדם לומד כל היום. החידוש הוא לא לומד דקה. כי כל היום מה שהוא לומד זה פשוט. מה שהוא לא לומד דקה זה החידוש. כי הדקה הזאת היא משונה. מה שלא למד כל היום רצוף, זה לא חידוש, זה פשוט. מה שלא למד דקה. מה שהוא נשם כל היום, זה חידוש? לא. אם היה לזה הפסקת נשימה לדקה, זה החידוש. שמע, נשמת כל היום, תגיד, לא, הפסקת נשימה, אתה יודע מה קרה לי היום? נפסקתי הנשימה דקה אחת, לקחתי לבית חולים. שמע, אבל נשמת כל היום, לא מרגיש את זה. זה מובן, מה אתה רוצה? זה אני. אבל הפסקת דקה, למדת כל היום תורה, זה פשוט. זה פשוט, אבל לא למד דקה, זה כן החידוש. אצלנו זה הפוך כזה. למדתי עכשיו שעתיים. לא החידוש, עזוב שעתיים יש למדת, זה מובן. מה לא למדת? לא מה שלמדת זה החידוש, כי מה שלמדת זה פשוט. זה לא החידוש. החידוש זה להיות נורמלי, החידוש לא להיות נורמלי. הנורמלי זה הפשוט, לא. נורמלי זה הפשוט. זה המציאות. והלא נורמלי זה חוץ למציאות. מה שיותר נורמלי, יותר מציאותי. מה זה נורמלי? המציאות זה האמת, זה נורמלי. השקר זה לא נורמלי. מה שאדם לא מחובר לאמת, זה נקרא שהוא לא נורמלי. מה העיתוי זה כל... זה האמת. מה זה לא נורמלי? שהוא לא עושה נימוס חיצוני, זה נקרא לא נורמלי. לא, הפנימי, האמת הפנימית, זה נקרא לא נורמלי.
אז למעשה מי שלא עולם בתורה, מי שמופרש מהתורה, הוא למעשה נקרא לו לא נורמלי, הוא מופרש מהמציאות של הנשימה שבו. אז זה לגבי השמש, החלק הטוב שבה, החלק המהיר שבה, החלק המחשיב, האיסורים שבה, זה החלק השני כמובן, שכל הצדדים יש מטבע לכאן ולכאן. אבל זה החלק הזה, לעולם ידם יראה שמיים בסתר כבגלוי, לכן לא עשו ארון בבית שני. לא היה להם את הכוח הזה ליצור מצב של תוכו כברו, כי תוכו כברו זה רק אם אתה מגיע להר סיני ממש. הר סיני זה תת-הכרה, זה תת-הכרה, אתה אומר. אתה אומר, אני מכניס סיכה בהכרה, בהכרה, בהכרה החיצונית, מגיע, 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 עד הסוף, הר סיני. זה נקרא משה קיבל תורה מסיני, וזה נקרא דעת שלנו, דעת של תורה. נכנס, נכנס עד המקור, מגיע להר סיני. זה בבית ראשון, עדיין יש נבואה. אם יש נבואה, מגיעים לתת ההכרה, זה נקרא תוכו כברו. תוכו כברו זה נקרא שהגעת לתת ההכרה. אמנם לא כמו משה רבינו ממש. משכן שבמדבר היה יותר מבית ראשון. המשכן היה אש כל הזמן. בית ראשון גם כן היה אש, אבל לא עד כדי כך כמו המשכן. המשכן זה היה לגמרי, נקרא מקדש של למעלה. זה נקרא לגבינו מקדש של למעלה. משכן, לגבינו זה נקרא כמו בית שלישי. אם נאמר, כמעט זה נכון. כמעט זה נכון. שבית שלישי שיהיה, זה יהיה המשכן שבמדבר. כמעט זה נכון, כמעט זה הגיע כבר. הרי אם משה רבינו לא היה עוזב את העולם, כבר היה מגיע משיח. כלומר, משה רבינו בנה את המשכן, והמשכן למעשה, בית המקדש השלישי זה למעשה המשכן. לא נגיד את הצורה שלו, זה לא בדיוק את הצורה, אבל בפנימיות זה כן את הצורה. כל המעשה, המשכן שאנחנו רואים עכשיו, פרשת תרומה תצווה, והיקל פיקודי לגבינו, זה כמו פרשות ארוכות שאנחנו לא מוצאים בהם טעם כל כך, וקשינו לדעת אותם, כמו שלומדים אותם, כמו שרואים אותם. ולמעשה שם זה כמו בית שלישי. בית שלישי כתוב ביחזקאל. שם ביחזקאל כתוב את כל הפרטים הגדולים שיהיו, וכל ממש מפורט, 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 ואנחנו לא מפעמים, אשרים שמגיע לזה. גם מבילנה שם, מעריך מאוד מאוד. ממש את הצורה, את הצורה הגמורה של בית שלישי, הוא מצייר אותה, אבל זה קשה ללמוד אותו, כיוון שזה המון פרטים, ורק מי שנמצא בריכוז מלא מלא, יכול קצת להבין, לטעום משהו. למעשה, אבל זה הכל מושרש במקדש, במשכן. משה רבינו, משה רבינו זה דוגמת משיח, זה הכנה למשיח, זה השלמות של משיח. וזה משכן. המשכן, אי אפשר לפרש אותו. בית ראשון גם היה ככה. בית ראשון היה דומה לזה. עדיין, ילדי דוד המלך, ילדי שלמה המלך, גם עדיין דומה לזה. לא ממש אותו דבר. שהיה תת הכרה, לא עד משה רבינו, משה רבינו זה אבי הנביאים. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים. נביאים זה נקרא בית ראשון. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים זה שופטים. שופטים זה לפני בית המקדש, עדיין לפני בית המקדש יותר גבוה. שופטים זה כמו דבורה הנביאה, כמו אהוד בן גרה, שנמצאים בספר שופטים. כמו יעל, יש את סיסרא, יש הרגע את סיסרא. כמו עתניאל בן כנז, בקריאת ספר. זה שופטים, שהם יותר מנביאים. לפני בית ראשון. זה עדיין משכן, זה עדיין שירה עם המשכן של משה רבינו. משה רבינו עשה משכן, זה הגיע לגלגל, דרך יהושע בן נון. עדיין היה משכן, היה שילה. גלגל, שילה. עדיין היה משכן של משה רבינו, זה הגיע לשילה. זה עדיין בגבול של זקנים. יהושע זה גלגל, בשרה לזקנים זה נקרא שילה, עד שילה. שילה זה כבר אלי הכהן, שמואל הרמתי. שמואל הרמתי זה מגיע לנקודת שילה. וכאן כבר מתחיל המעבר לדוד המלך. אז זה נקרא עדיין זקנים. זקנים, נביאים, זה מגיע לשמואל הרמתי. שמואל הרמתי למעשה, הוא למעשה התחלת הנביאים שמעביר מזקנים לנביאים. זקנים זה שופטים, ספר שופטים. אחרי ספר שופטים, שופטים מגיע ספר שמואל, זה נביא. שמואל הנביא שקול כמו משה רבינו, הוא העביר את המצב עוד פעם למשה רבינו. כלומר, היה זקנים שזה יותר מנביאים למעשה, אבל זה כבר מצב של ניתוק קצת ממשה רבינו זה שופטים, ושמואל הנביא שקול כמשה ואהרון, עוד פעם נביאים. אבל בעיקרון הנביאים זה פחות משה שופטים. שמואל הרמתי שהתחיל את תקופת הנביאים, הוא שקול כמשה רבינו, כיוון שהיה צריך להתחיל להביא שוב לתקופת נבואה, משה רבינו הוא אבי הנביאים, אז ממילא כיוון שהוא צריך להעביר את המצב מזקנים לנביאים, אז צריך לגאל המעיין של משה רבינו, כי משה רבינו הוא למעשה אבי הנבואה בישראל. ואם עכשיו אתה רוצה להעביר להעתיק דבר מסוים מהגדרת זקנים להגדרת נביאים, אתה צריך את משה רבינו. אז לכן שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון. כיוון שהוא עכשיו מעביר, אבל למעשה זקנים זה יותר משה נביאים. רק כדי לחדש את מעיין נבואה עכשיו, להעביר אותו מזקנים לנביאים, צריך את המעיין, אי אפשר בלי המעיין הזה. אבל זה רק המעיין להעביר מזקנים לנביאים, ולמעשה זקנים זה יותר מנביאים. השופטים זה יותר מאשר נביאים. כל השופטים אנחנו לא מנים אותם, שמשון הגיבור. לא, אין שום השגה משהו. אין שום השגה בזה. אנחנו רואים סיפור. זה דבר יותר מנביא, תביא. שמשון הגיבור יותר מנביא, תביא. יפתח הגלעדי, גדעון, יותר מנביא. אנחנו לא מבינים את זה, הוא עשה מלחמה, הוא יותר מנביא, לא מבינים, אין השגה בזה. עד שהגיע לשמואל הרמתי, נביאים. נביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה, זה בית שני. בית שני, כבר אין נבואה, הנביאים זה עד סוף בית ראשון, בית שני זה כנסת הגדולה.
אז אנחנו מדברים על בית ראשון, שעדיין נביאים, כמעט מגיע לגבול של תחום של משה רבנו, ולכן יש תוכו כברו. בית שני כבר לא עשו ארון, כי לא היה נביאים ואין תוכו כברו. אי אפשר לעשות ארון. זה לא ניתן. אי אפשר להשיג ארון בעולם הזה רק על ידי תוכו כברו. כי אתה לא יכול להבין הגר, הצדיק ביותר שיהיה בעולם, ותביא אותו, לא יעזור לך לעשות ארון, רק אם יהיה מצב בעולם שיהיה תוכו כברו. שמגיע עד תתה קרה. ואם לא כן, ארון לא ישמש בעולם. אפילו אם תעשה ארון, זה לא יעזור לך. זה לא יעזור, הוא לא יעשה את האפקט, הוא לא יעשה את הפעולה של ארון, כי ארון זה כל כך קדוש, שאם אין את המצב הזה בעולם, העולם לא יכול להכיל אותו. פשוט לכן הארון נגנז. מה זה נגנז? כל הכלים לא נגנזו, הארון נגנז, מה זה נגנז? כל הכלים החזיקו מעמד גם בחושך שקרה בחורבן. אפשר להגיע לבית שני איתם, החזיקו מעמד. אפשר עדיין לקיים אותם בעולם, מבחינת מציאות, גם בחושך של חורבן בית ראשון, הארון אפשר לקיים. את הארון כבר אפשר לקיים כזה מצב. הוא פשוט נגנז. מה זה נגנז? הלך למקום של תת הכרה של העולם. מקום חשוב. מה זה מקום? תת הכרה, מקום פנימי, לא נקרא לזה חשוב. פנימי שלא רואים את זה. כמו דוגמה, סרט השבטים. נמצאים בערי החושך. איפה זה ערי החושך? חפש אותם. היום אין מקום בעולם שאתה לא יכול להגיע אליו, בעולם הגשמי. זה לא כמו פעם שהיה אפשר להגיד, גילוי אמריקה, בקושי, בקושי, חשבו שלא, לא יודעים מה זה אמריקה. היום אין לנו יבשת שאי אפשר להגיע אליה, מכיוון שהיום העולם הוא נתון לפרוז'קטור, ורואים סורקים ולוויינים. יש לוויינים שהם סורקים את כל העולם, ויש לוויינים שיודעים היום כל דבר שיש בעולם, נמצאים בחלל בשכלול נורא והיום. זה כבר דוגמת משיח זה. זה מה מראה לך עיני השם אימא משוטטות בכל הארץ. זאת אומרת, לעתיד לבוא יראו שהשם משוטט בכל הארץ, בכל מקום רואים, רק אנחנו עכשיו לא רואים את זה, אז מראה לך עכשיו דוגמת משיח, מה שעתיד לבוא, אתה רואה עם לוויין, סורק את כל העולם, ולא סורק את הלב שלי. זה הולך לסרוק, אבל את העולם כן סורק. אז זה נקרא עבר להרי, מה נקרא עבר להרי החושך? מה זה על חושך? איפה עשו את השבטים? תמצא. תשמע, זה מקום גנוז, לא תמצא אותו. הוא נמצא. גנוז לא באטמוספירה שלך. אתה יכול לדבר עם חיידק, קיים לגבי הלא? הוא קיים לידי. לגבי הלא קיים. אתה יכול לדבר איתו, תשמע, זה קרוב אליך, אתה נושם אותו עכשיו. אתה חש אותו עכשיו. אתה יכול לדבר, תשמע, זה אטמוספירה אחרת, אתה יכול, זה לא קיים לגבי. קרוב אליי כאן, קרוב אליך דבר מאוד בפיך, בפיך. לא קיים לגבי. זה לגבי קיים יותר מאשר החלל. החלל אני עוד רואה אותו איכשהו. כוכב אני רואה אותו, אני לא רואה אותו. את כוכב אני עוד איכשהו יכול לצלם ולראות איזו תמונה, לפתח איזשהו ציור מינימלי לגביו. ציור מינימלי לגביו. לגבי זה אני לא רואה כלום. היית חי את זה? בסדר, אני חי את זה. לא יכול להתייחס לזה. כיוון שאוויר זה דבר מאוד מסתר, זה בא מנשמת חיים של השם, נשמת רוח חיים באפיו, ויפח באפיו נשמת חיים. אי אפשר להתייחס לזה. אי אפשר להתייחס לזה. אף אחד שקרוב אליך דבר מאוד, אי אפשר להתייחס לזה. אתה יכול לדעת מה קורה עכשיו? 20 מטר למטה? רק 20 מטר למטה, מה לומר? רק 20 מטר זה קרוב, מה זה 20 מטר? עד סוף הפתינה, 20 מטר, למטה. זה גנוז וחתום, אי אפשר לדעת, 30 מטר למטה. אתה יודע כמה אוצרות יכולות להיות למטה, 30 מטר למטה? הרי כל האוצרות של העולם נמצאים הרי למטה. מה שהם רואים, נפט, ברזל, זה רק הקצפת של הקצפת של הקצפת. זה רק הקצפת, זה רק הלבוש. הרי כל הממון, הנפט, שיש שם בעולם שלמעשה הנפט הוא, וכל הדברים כיוצא באלו, הזהב, והכסף, והנפט, והנחושת, והברזל, כל המחצבים שיש נמצאים, איפה יש את כל הברזל? איפה יש את כל הפנינים, את כל המרגליות הטובות? רק למטה. אם עכשיו נמצא, נעשה איזה מכרה, ונראה מה את הזהב שיש למטה, נהיה מיליארדרים בשנייה אחת הרי. אם אדם רק ימצא, הרי יש גיאולוגים היום שמוצאים ומוצאים, מנסים למצוא. זה רק מה שמבצטץ, אפס, אפס, אפס קצהו. הכל למטה. למה זה נפט יש למטה היום? לגבי זה לא קיים. זה לא יכול להיות רק, זה יכול להיות אפילו מתחתיך 20 מטר, 30 מטר. אם תהיה נביא, תוכל ב-30 מטר להיות מיליארדר תוך שנייה אחת. לגבי זה לא קיים. זה אטמוספירה אחרת. אז זאת מה אני אומר. בארון, ארון זה נקרא תוכו כברו, וזה נקרא בית ראשון. עכשיו אומר, לעולם יהיה אדם יראה שמיים בסתר כבגלוי, עד כמה שהוא יהיה תוכו כברו, הוא יצר קשור לתורה, לארון. ולבית המקדש כמובן. לפי דרגתו כמובן, אנחנו נמצאים עכשיו, אם אנחנו אומרים שבבית שני כבר לא היה ארון, כי בית שני, עם כל זה שיש בו כבר כל כך הרבה תורה, והיה בו תנאים, גדולי התנאים, היה בו רבי יוחנן בן זכאי, שהוא היה בסוף בית שני. ובתחילת בית שני היה שמעון הצדיק, משאר כנסת הגדולה, שמעון הצדיק שימש בכהונה גדולה 40 שנה וכל ימיו השתמשו בשם המפורש, 10 ניסים השתמשו בבית המקדש, היו קבועים בבית המקדש כל הזמן, ארון לא היה. עד כדי כך, עדיין לא היה תוכו כברו ממש, לא שמעון הצדיק, העולם,
עדיין לא היה כזה שמחה גדולה. לא, ארון עדיין לא היה. עם כל הגדות העצומה, 40 שמעון הצדיק, מה שאמרה מספרת עליו כאלה דברים, עדיין לא הצליחו להביא את הארון. כל שכן, בזמן שכבר היה ירידה בבית שני, שכבר הכהנים הגדולים, כמו שמעון הצדיק כבר נפטרו, יוחנן כהן גדול, 80 שנה, אחריו רבי ישמעאל בן פיבאי, עוד 12 שנה, כמו שאמרת אמרה ביומה, ואחר כך, כל שנה בשנה, מצא הכהן גדול ביום הכיפורים, לא הוציא שנתו. לא שהוא היה צדיק, כן היה צדיק. כי לא כמו שאנחנו חושבים שזה מסכורת, לא, זה לא בכלל לא מסכורת, כי כהן גדול שמסכים להיכנס ביום הכיפורים, נגיד, בוא תיקח 300 כהנים שמתו, זאת אומרת, הבית שני עמד 420 שנה ועכשיו תוריד 40 של שמעון הצדיק ו-80 של יוחנן כהן גדול ו-12 שנה ששימש רבי ישמעאל בן פיבאי, ומכאן מהלך כל שנה מת כהן גדול, אז כמה זה? זה 40 או 80, זה 120, 132 שנה, ו-420 שנה, הגמרא מחשבנת החשבון. קרוב ל-300 כהנים שימשו בו ולא הוציאו שנתם. עכשיו כך כהן מספר 200. שמע, אתה עכשיו מסכים ורוצה, לא מסכים, משלם כסף כדי להיכנס לקודש הקודשים, ו-200 לפניך לא הוציאו שנתם, כלומר אתה בטוח, בטוח, שלא תוציא שנתך. כי אתה לא עדיף מהם, אתה יודע את זה, ומשלם כסף כדי להיכנס, ומלחם, מלחמת חומה כדי להיכנס ולעשות את העבודה, נבין לבד כמה איזה מעלה יש להם. מה שאנחנו משיגים אותם, מציגים אותם כלשכת פלדרין, שהם היו משלמים כסף, וכבר מציגים את זה לגנאי, זה גנאי לגבי בית ראשון, או לגבי שמעון הצדיק, לחבריו, זה כן גנאי. אבל לגבינו זה שבח המקסימלי שאפשר לדבר, ואנחנו לא נדבר על זה בראש. זה שבח, זה שבח, שופרה, זה שופרה זה. מי יכול לדבר על זה? מי יכול לדבר על זה? זה נקרא הסוף של בית שני, זה כבר נקרא הסוף של בית שני. שלגבינו זה כבר נקרא הסוף של בית שני, החלק האפל של בית שני. שכבר מדברים עליו כל מיני דברים בחלק האפל שבו. ותראה מה זה נקרא, או, איש איתי המדברה. שלא יסר לעזאזל, אומר הזמור הקדוש, מת באותה שנה. הוא לא יכול להחזיק מעמד. כיוון שהגיע לעזאזל, ועזאזל זה מקום של סיטרה, וסיטרה זה חלק המוות שבעולם, הוא לא יכול להחזיק מעמד יותר. כמו הסיפור הידוע, עם החרב של ההפכה שנפלה במערת המכפלה לפני כ-400 שנה, ולמקום של האבות, יש המערה, הם לא רואים את זה, כי המערה חתומה, סתומה וחתומה, וכמה בטון, בטונדה עצומה, ואני ראיתי את זה פעם במחשב, זה נורא ביום לראות את זה, זה סתום וחתום וחתום וחתום, אי אפשר להיכנס, פעם היה אפשר להיכנס, היה אפשר פעם לדבר על למטה, היום גם אפשר לדבר על למטה. וירד העבד אחד להוציא את החרב הזה, לא ממש קבר האבות למטה, זה רק קצת למטה, לא הגיע ממש, באמת, אלו אותו מת, השני אלו אותו מת, אמרו האנשים להפכה, רק היהודי יכול. שלח את, הביא את הרב של חברון, רבי אלעזר, ארכה, קראו לו, אני לא יודע, ככה כתוב שם, ואמר שתכנס אתה. אף פעם שהיהודי ימות, הרב נכנס, שלשלו סובר אותו בחדר, בחבל, והוציא את החבר. והביא את הלפכה, וחזר לבית המדרש, ואמר להם, לאנשים שם, תלמידיו, שהוא עוזב את העולם לפני שבת. כיוון שהוא היה קשר עם האבות, והוא אומר, אי אפשר להכיל את האור הזה עם האבות, אפילו שלא ממש, של רק נכנס, לא ניתן להיות בעולם יותר, והוא צריך לעזוב את העולם לפני שבת. כדי להתחבר עם האבות בפועל, הוא לא יכול להיות בעולם. ולכן וכך היה. כלומר, איש איתי המדברה לא יכול להיות בעולם, וכולם יודעים את זה, הוא לא יהיה בעולם. המשנה מיומה אומרת שהיו רבים מי שלך את הסעיר הזה. ולא הניחו הכהנים את ה... כולם קשרים, ולא הניחו הכהנים, כולם קשרים לא נכנס לסעיר, אבל לא, הכהנים לא הסכימו, לא נתנו לאף אחד, הם עצמם. אתה יודע שתמות באותה שנה, עזוב. לא נותן לאף אחד, רק אני. זה נקרא בית שני, עד החורבן שבו. עם כל העבירות שאנחנו מדברים, עבירות, מה שאגדות החורבן מספרים, מי יודע כמה רשעים היו שם, תראה מה כתוב במסכת גיטין. זה הכל ברמזים. שאל מה שאתה אומר, קמצא בר קמצא, אין, נראה לך, תשמע, לבנת פנים, איך עשית כזה דבר, אפילו אני הייתי לא עושה כזה דבר, אני לא הייתי עושה כזה דבר. כל אחד יגיד עצמו, אני, מה בר קמצא כזה רשע, מה? עכשיו מה מספרת במסכת גיטין, כאלה דברים קשים שהיו שם. עם כל זה, באותו קמצא ובר קמצא ישבו שם רבי אליעזר ורבי יהושע, ותנאים ישבו שם באותו מקום. עכשיו, אם היה רבי אליעזר ורבי יהושע כאן במקום הזה, אנחנו לא היינו פה במקום. ויכול להיות שיהיה מצב שרבי אליעזר יהיה פה עכשיו, ברדיוס של האטמוספירה שלנו, אנחנו נשב פה, ודאי שלא, לא מציאותי. ולא זו בלבד, אלא אתה אומר שרבי אליעזר רבי יהושע היו שם מדברים דברי תורה וירדה אש ולכרחה את הבית. לא קמצא בר קמצא, מקום אחר, אלישע בן אבויה, זה אותו דבר. מה ההבדל כל כך? זאת אומרת, אלישע בן אבויה, מה היה שם המצב? באו רבי אליעזר רבי יהושע לברית של אלישע בן אבויה, דיברו דברי תורה. ירדה אש ולכרחה את הבית. אמר להם אבויה, אביו של אלישע, וכי באתם לשרוף את ביתי?
אמרו לו, לא, רק חרזנו ממקרא למשנה, והיו הדברים שמחים כי נתינתן בסיני, וידעי שהוא הקיפה אותנו, לא, לא שורף, ידעי, שמע, אנחנו עכשיו ראינו כזה, כזה, רואים כזה אש, בטח לא היינו נמצאים פה. אלישע בן נעם מדבר איתם, רואה את האש, מדבר איתם, לשרוף את ביתי באתם, אתה יכול לדבר עם רבי אליעזר ורבי שמעון משהו? מה, לשרוף את, מה אתה יכול לדבר? האנשים האלה הם אנשים מאוד מאוד גדולים, יכולים לדבר עם תנאים, תשמע, נדבר עם תנא, אתה יודע מה נדבר? כמו שאמר, אתה יכול לדבר עם הרמב״ם, עזוב תנא, אתה יכול לדבר עם אריה הקדוש, זה לא שייך הרי. כל החסרונות שאתה רואה אצלהם זה ברמז של רמז. כמו שאתה אומר, צדיקים אמרו על עצמם, מי יודע מה, ישעיהו נביא. אמר איזה איש תמי שפתיים אנוכי, בתוך עם תמי שפתיים, קבל גחל. אתה נמצא עכשיו בשמיים, מדבר עם מלאך, וממשיך לדבר עם המלאך. ממשיך ומקבל שליחות נבואה באותו מעמד עצמו, ומקבל עונש באותו מעמד. זה מדבר על דק מן הדק, שאנחנו מבינים זה בדברים שאנחנו לא, כמו שהם תשים. על פי תחות שערה, במרכז הבקרה של המוח, האדם ימות. על פי תחות שערה, אנחנו לא רואים את זה, על פי תחות שערה, אבל במרכז הבקרה של המוח, על פי תחות שערה יכולה להרוג את הבן אדם. לכן שם הרגישות היא עצומה ואי אפשר, שום דבר לא מגיע לשם. רק על פי תחות. אצלהם זה היה כזה מצב. זה החלק השני של בית המקדש. השני, עם כל זה הגדלות, עדיין לא היה ארון. רק בית ראשון זה נקרא בסתר בגלוי. כל מי שהוא נכנס לסתר בגלוי, הוא נכנס לגדר של בית המקדש קצת. זה נקרא בית ראשון. ועל זה נאמר, הוא מודה על האמת. מי שאצלו תוכו כברו, הוא מודה על האמת. כי מי שהוא לא תוכו כברו, הוא תמיד יסתיר את האמת. כיוון שאדם יש לו תמיד נגיעות, והאמת לא נעימה לו לפעמים לשמוע אותה, אם נעימה לו, כן, ואם לא נעימה לו, אז יש לו נגיעות. אז יכניס את הנגיעות האלה, יכניס את הנגיעות האלה, זה נקרא תתקרה, זה שם חושך, ושם יש מאבד תמלילים שעושה שקר לאמת. כיוון שהיצר הוא שקרן. אז אם אתה לא מגיע לאותו מקום ששמו תתקרה, ושם נמצא עדיין יצר, ולא הצלחת לחדור לאותו מקום, אז אם אני מצליח להגיע לאותו מקום, זה נקרא ששם שליטת יצר רע, עדיין, כי עדיין לא הגעתי לאותו מקום. עדיין שם המלך זקן וכסיל לא יצא ממקומו, כי החושך נמצא, עדיין לא הערתי אותו מקום. כיוון שהחושך נמצא שם, העולם הזה דומה ללילה, צריכים להעיר את הלילה. והיה את הלילה, צריכים להעיר את הלילה. עמוד אש, צריך להעיר את הלילה. נר מצווה ותורה אור, האור של התורה מאיר את הלילה של העולם הזה. ואם לא הערתי, נשאר חושך. אז באותו מקום שלא הערתי אותו, נשאר חושך, אותו מקום, זה נקרא יצר רע, שמו שקרן. הוא רמאי, לבן הארמי נמצא שם, ולבן הארמי, הרמאות שלו, כמו תיתן אמת ליעקב, שזה אמת אינסופית. האמת של יעקב אבינו זה אינסופי. כך היצר הרע והלבן הארמי הוא שקרן, לא נגיד, לא נגיד אינסופי, כי על שקר אפשר להגיד אינסופי תמיד. רק על האמת אפשר להגיד אינסופי. השקר תמיד הוא מוגבל, כי אין לו רגליים, תמיד הוא מוגבל. אי אפשר להגיד עליו אינסופי. רק על האמת זה אינסופי. אבל עצם הדבר שהוא עומד כנגד דבר אינסופי, תדע כמה הוא גדול, כמה הוא חזק. אמנם יש לו מוגבל. האמת לא מוגבלת. השקר מוגבל, וזה לכן תמיד האמת תמיד נצח. איך שלא תמיד האמת נצח. ויצר הטוב תמיד נצח, וכל אדם תמיד יגיע בסוף לאמת. השאלה עד כמה הוא יגיע לאמת בלי איסורים. תמיד האמת תנצח, כי האמת יש לו רגליים, וזה אין לו רגליים, זה מדמה וזה אמת, אז תמיד האמת תנצח, כי זה מדמה, זה אין לו קיום. אבל יש לו, אין לו בטריה עצמית, יש לו רק עד כמה שהוא נצרח לקיום האמת. הוא עצמו לא קיים. כמה שהוא נצרח לקיום האמת, אחרת הוא לא קיים. בלי, לא צריך משל, כולם מבינים, זה גם בלי משל. אז החלק הזה שנמצא עכשיו בתת ההכרה הוא מאבד המלילים של שקרן, והשקרן הזה לבן הארמי, תשמע, אחרי 7 שנים שיעקב אבינו עובד את לבן הארמי, הייתי ביום אכלני חורב, וקרח בלילה, ועתידת שנתי מעיניי. אני אומר, אנחנו לא מבינים את זה כל כך. מה זה אכלני, הייתי ביום אכלני חורב, ביום היה לי שמש, וקרח בלילה, איפה יש קרח בלילה כל כך? מה קרח בלילה, איפה כל כך קרח בלילה יש? אם כתוב את זה בתורה, אז כתוב את זה בתורה. איפה יש קרח בדיוק בלילה בלבן הארמי? אולי אם הוא יהיה באנטרטיקה, אולי יגיד ככה. אולי, מתאים, מה בדיוק? אנחנו לא מבינים את זה. זה דברים, מתיתה שנתי מעיניי, אתה חושב, תדיע שנתי מעיניי. הוא היה במצב של עבודה כזאת קשה, לבן הארמי שיאבד אותו בכזה שיעבוד, שאם לא יעקב אבינו, הוא היה מת מיד. לבן הארמי זה מחשף, באביו של בלעם, הוא עצמו בלעם, יש במדרש, דעה שהוא סבו של בלעם, אביו של בלעם הוא עצמו בלעם. וזה לא מחלוקת, זה אותו דבר, זה בחינה כזאת. הרי ברוחניות זה הכל בחינות. לבן הארמי לגבינו זה מושג ולא אדם. הוא אדם, אבל הוא מבטא מושג, כיוון שהוא היה כזה רשע, התלבש בו המרכבה של הסיטרה. אז זה מתלבש כזה. אז הוא אדם, אבל זה אדם שמלובש בו בסיטרה. גם בלעם לגבינו זה אדם, אבל האדם הזה הוא מלובש בו סיטרה. אז כזה לבן הארמי שגרם ליעקב אבינו כזה דבר, קרח בלילה, לא, מה זה הקרח בלילה? מה זה הקרח? מה זה החורף? מה זה תדעת שנתים מעיניי?
מה זה בדיוק המילה הזאת, התעשמתי מעיניי? משהו, יענו דודי שינה, שקשה לו, זה לא הסיפור של יעקב אבינו פה, זה כל אחד יכול להגיד את זה. אם יעקב אבינו אומר זה וזה כתוב בתורה, זה דברים שהם מעל ומעבר, אנחנו לא מבינים את זה. אי אפשר להסביר את זה, כל דבר בפני עצמו כאן צריך להסביר, בפני עצמו. ולא כאן המקום. על כל פנים, אחרי 7 שנים כאלה, אמרנו כמה אני רוצה בסך הכל לקבל, זה הבת שלך, לא יותר מזה. הבת שלך לא רוצה שום כסף, לא רוצה שום דבר, לא רוצה כסף. רק את הבת. והבת הזאת בין כך או בין כך, אתה לא צריך אותה כל כך. הבת הזאת יש לך עכשיו בנים אחרים שנולדו בזכותי, והיא בסך הכל צעירה, כמו שכתוב רש"י, שכבר בזכות יעקב אבינו נולדו לו בנים, והם כבר רואים את הצאן. עכשיו הוא לא צריך את רחל כבר שתראה את הצאן, הם כבר רואים את הצאן, בזכות יעקב אבינו והוא יודע את זה, כמו שהוא אומר, ניחשתי ויברכני השם בגללך, אני יודע את זה. לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. שמע, מה אתה רוצה להפר מנהג המקום? מה אתה לא יודע שיש נימוס ויש בן אדם לחברו ויש עניין של בחירה והיא תצטער? איך אתה יכול להגיד כזה דבר? מה, מה אתה? מה, אין לך לב? זה מה שאומר לבן, יעקב אבינו. מה? מהבית המלילים של לבן הארמי, הוא כזה מהבית המלילים שלוקח את הרשעות הגדולה ביותר, סדיסטיות הכי גדולה ביותר, והופך את זה להצטדקות הכי גדולה שיש. גם סוף הפרשה, מי שסתכל בפסוקים סוף הפרשה, איך אומר ליעקב אבינו? כאילו שאני צדק בכל. תשמע, אתה כזה רשע גדול. רחל ולאה אמרו, הלא נוכריות נחשבנו לו כי מכרנו, ויוכל גם מחול את כספנו. הם מרגישו, תשמע, זה נוכריות, אל תשאל אותו בכלל. הוא אומר, אם תענה את בנותיי, אם תיקח נשים על בנותיי, אני שימנו אתה, אני מפחד שמה לא תתייחס היטב לבנות שלי כל כך, כי הם היו בבית שלי, ועכשיו אולי לא תתייחס אליהם כמו שאני התייחסתי אליהם. אז אני עושה איתך ברית וגל... תשמע, לא מתבייש, הוא אומר את זה. נשאלת השאלה מה, אתה לא מתבייש להגיד את זה בפני אנשים? נמצא פה יעקב אבינו, נמצא כאן 12 שבטים, נמצאים פה נביאים. הוא יודע שיש פה נביאים. הרי הוא מדבר עם נביאים, הוא יודע, אתה מדבר פה עם נביא, אתה לא מדבר פה עם ילד קטן. מה אתה אומר פה? מה, אתה צוחק? אם אתה צוחק, אז זה לא יהיה כתוב בתורה. מה, אתה מתבדח? הוא אומר את זה בשיא, אם עכשיו היינו רואים את לבן הארמי אומר את זה, אם התורה אומרת את זה, הוא אומר את זה בשיא הרצינות. הוא אומר את זה בעיניים עצומות, והוא בוכה והוא אומר את זה. הוא צועק, בוכה ביחד, הוא אומר את זה. הוא חושב שהוא צודק, והוא בטוח שהוא צודק, בקנה מידה שלו. המאבד המלילים שלו, של לבן הארמי הזה, לוקח את האמת, השקר הגדול ביותר בעולם, הופך את זה לאמת, שלגביו היא האמת האמיתית. אז זה לא שאלה כל כך. מי שדוחק בראש, אצלנו השקר שולט, ולכן זה לא שאלה מה שאנחנו חושבים. זה לא אומר בכלל. מודע לאמת, זה אומר שצריך להיכנס, שיהיה תוכו כברו, ואז הוא יכול להיות אותו לאמת. אם הוא לא יהיה תוכו כברו ולא ייכנס בפנים, הוא לא ידע לאמת, כי יש מהבית המלילים בפנים שהופך את השקר לאמת. יבוא הדקולו זה לבן הארמי, וכל אחד יש לו קצת מלבן הארמי. כי מצד הקדושה זה תיתן אמת ליעקב, ומצד התאומה זה השקר של לבן הארמי, וכולנו נמצאים הרי בין המצרים הזה. בין הצד של הקדושה של האמת ליעקב, לבין צד השקר של לבן הארמי. ולא בחינם אנחנו מסיימים תמיד ואומרים, שמע ישראל, השם אלוקים השם אחד, רמח תיבות כנגד רמח איברים של האדם. ומי שקורא קריאת שמע בכוונה, מתקן רמח איברים שבו. וגם בחצות צריכים לקרוא את זה עוד פעם, מי שיכול. תיקון מיוחד בחצות, אבל סתם בעיקרון, אבל מי שקורא קריאת שמע בכוונה, זה תיקון כל הרמח איברים שלו. סיום, איפה מסתיים? השם אלוהיכם אמת, אמת זה כבר לא כתוב בתורה, זה כתוב בירמיה הנביא, אנחנו אומרים, השם אלוהים אמת, זה כתוב בירמיה, אנחנו מסמיכים את השם אלוהיכם אמת. זה החותמת של רמח איברים. כמו שנראה, חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. זה החותמת. מה החותמת? תכניס את האמת ליעקב בתוך הרמח איברים שלך. כלומר, הרמח איברים סרקו, נסרקו עכשיו על ידי קריאת שמע, וכל אחד קיבל תיקון ממילה אחרת. לכן חשוב מאוד לבטא כל מילה. היטב, בדקדוק. כי כל מה שכתוב, כל המדקדק בקריאת שמע, מצננים לו. המדקדק בקריאת שמע. כי אז על ידי כך, כי משהו מדקדק בקריאת שמע, איבריו מקבלים, כל איבר מקבל על ידי הדקדוק באותה מילה, מקבל את החיות. ואז הגיהנום לא ישלוט עליו כל כך. מצננים לו את הגיהנום, זהו, לא סתם שכר מצננים את הגיהנום. הגיהנום לא שולט עליו. למה? כיוון שהוא קיבל מהקריאת שמע את האור בכל האיברים שלו, הגיהנום שזה השקר לא יכול לשלוט עליו. הוא מצטנן לגביו, נהיה מצונן. הוא לא יכול לשלוט עליו. ככל שיותר מתקדק, מתקדק זה לא רק בדיבור, אבל קודם כל בדיבור. אחר כך גם כאן, כמובן בכוונה, מי שיכול יותר בכוונה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. יש פה את הכל הרי, למעשה יש פה את הכל, לא צריכים יותר כלום. רק המילים האלה כאן מבטאות את הכל, צריכים לחשוב עליהם גם חוץ לזמן שאומרים אותם. כי אם אתה אומר, חושב על זה רק בשעת מעשה, זה קצת, זה זמן מועט, צריכים לחשוב על זה קודם. אומר את הכל, סיום, השם אלוהיכם אמת. כלומר, אם תגיע לכל התיקון של הרמח איברים, שזה רמח מצוות עשה, וזה החמור של משיח, הרמח מצוות עשה הזה. אם אתה, חמור זה גימטריה רומח, רמח, אם עכשיו אתה, אותיות, לא גימטריה, אלא אותיות, אם עכשיו אתה תיקח את כל זה, תתקן את הכל, אז האמת תיכנס.
ואם לא כן, זה נהיה השקר של לבן הארמי. וכל אדם הרי נמצא בין השקר לבין האמת. לאמת זה יצר הטוב, והשקר זה יצר הרע. וכולנו נמצאים בזה, כולם מצד המצב החיצוני שלהם נמצאים פחות או יותר באמת. כי בא אדם מצד החיצוני שלהם נמצא באמת. זאת אומרת, הוא לא גונב, הוא לא רוצח, הוא לא מכה, הוא לא משקר. שמיתנו יש אחד שמשקר, לא? כל אחד מבין ששקר זה לא טוב, הוא סולד מהשקר, אפילו לא צריך להגיד לו שלא ישקר, הוא אדם סולד מהשקר, הוא לא אוהב שקר, אדם לא אוהב שקר. מה, אדם עושה עבירות, רוצה להזיק לאנשים, לא? הוא עושה מצוות, הוא כל יום לומד תורה, הוא מניח תפילין כל יום. ברוך השם, עושה מצוות, בוודאי שמצד החיצוניות שלו נמצא באמת. פחות או יותר, הוא עושה מצוות, הוא נותן צדקה, יש אדם שלא נותן צדקה כל יום, בוודאי זה אמת. יש אדם שלא מברך כל יום, מתפלל כל יום, בוודאי שהוא עושה את האמת. אבל בסתר כבגלוי, ואז מודה על האמת. אם אתה מצליח לומר שהאמת הזאת, שהחיצונית הזאת, היא לא תהיה רק בגלוי. כי הגלוי זה מצד העולם הזה. הסתר זה עולם הבא. הרי אנחנו נמצאים בעולם, העולם הזה זה הגלוי לגבינו. הסתר זה עולם הבא. עכשיו, אם אני רוצה להיות בן עולם הבא, כלומר, שאני רוצה לקבל קשר עם עולם הבא, צריך שהאמת הזאת שאני עוסק בה, לא תהיה רק בגבול החיצוני שזה נקרא עולם הזה, אלא תהיה בגבול עולם הבא. כי רק בעולם הבא, רק פנימיות נמצאת בעולם הבא. שהעולם הבא הוא פנימי, שאנחנו לא רואים אותו היום. מה שאנחנו לא רואים אותו היום, זה לא סתם שלא רואים אותו. כי הוא נסתר, הוא פנימי. אז אם אני רוצה להיות קשור אליו, צריך להיות פנימי. ואז האמת הזאת, אם אני מצליח להפנים אותה, זה נקרא ירא שמיים. ירא שמיים זה לא מספיק שאני עכשיו נכנס לבית הכנסת, מכופף את הראש שלי. זה נקרא בחוץ. אבל אם אני מצליח לכופף את המידות שלי, זה נקרא אמת. אם אדם מכופף רק את הראש שלו, ואת המידות הוא לא מצליח לכופף, סימן שהאמת היא רק בחוץ, היא גם טובה. היא גם טובה, אבל היא בחוץ. האמת בחוץ היא גם טובה, איך שלא יהיה היא טובה. אבל היא בחוץ. אם אני מצליח לכופף לא את הראש, אלא את המידות, כמו שאומר הנביא, קראו לבבכם ועל בגדיכם. ביואל זה. קראו לבבכם ועל בגדיכם. אחד מקורא את הבגד שלו, עושה קריאה. לא, אל תקרא את הבגד בדיוק כרגע. לא זה. מה שקוראים את הבגד, מצבים קשים, זה לא בצורה לקרוא את הבגד בדיוק כפי שזה. קריאת הבגד זה המצווה. אבל המטרה היא לקרוא פנימיות. שאומרים לקרוא, תקראו לבבכם, פירוש תקרא את המידות הרעות שבך. כל אדם יש לו לקרוא את הבפנים. קראו לבבכם ועל בגדיכם, כן? שנמצאים ורואים בהפטרת יום כיפורים, מה שאומר הנביא שם, לא כך מבינים מה שאומר הנביא. הפטרת יום הכיפורים, שזה הפטרה כל חשובה בשנה, קצת לגבינו הסתומה וחתומה קצת. איך אומר שם הנביא? למה שמנו ולא ראית? הנה נפשנו ולא... אז אומר להם הנביא, על הקוף כאגמון ראשו, האם אתם חושבים של הקוף כאגמון ראשו, זה היה... אלא לא זה צום ואבחרהו, אבחרהו, אומר הנביא. פתח חרצובות רשע, עתר רגות עוד מותה, ושלח רצוצים חופשי, אני לא יכול לצטק לכם את הכל, כי תראה רום בחיסיתו, אם צריך להתעלם. אומר שם דברים שזה נקרא שבירת מידות. אם אדם מסתכל שם בהפטרת ישעיה הנביא, סוף ישעיה ומסוטט בהפטרת יום הכיפורים, יראה שכל מה שמדבר שם זה להפוק מדברים חיצוניים ולהיכנס לפנימיות. כלומר, לא המעשים החיצוניים שנראה כאילו אתה לקוף כאגמון ראשו, שאדם כופף את ראשו ומשתחווה כל היום. זה לא מספיק לי, הוא אומר, זה לא צום שאני רוצה אותו. אני רוצה אותו. אם זה רק נגמר בגבול הזה, זה לא מספיק. אבל אם אתה מצליח לפתח מידות רעות, להוציא מידות רעות, עכשיו מידות רעות האלה, זה האמת שבאדם. עכשיו מידות רעות האלה, אפשר אדם יאמר מידות רעות, ואם אני נמצא עכשיו בלי אנשים, אף אחד לא מרגיז אותי עכשיו. מה זה מידות רעות? אז אתה מגביל את שטח העבודה בין אדם לחברו? כאילו אתה אומר שמידות זה בין אדם לחברו, וזה הקובע לי בן אדם למקום, יוצא שאם אני למעשה מישהו עבד בן אדם לחברו, ואם לא יהיה לי אפשרות להתגדר, ואם עכשיו אני נמצא באיזה אי בודד, אז לא יהיה ככה. זה לא נוח להגיד את זה. אפשר בן אדם לחברו, בן אדם למקום, זה אותו דבר. זה לא שתי תורות, זה לא שני דברים, זה אותו דבר. אין לנו מצוות בן אדם לחברו, בן אדם למקום, כשתי קבוצות. קוראים לזה כך כדי להגדיר אותם. כמו שאנחנו רואים ציצית ותפילין. זה ציצית, זה תפילין, אבל זה, יודעים שאין הבדל. אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו. על שניהם אותו דבר. זה ציצית, זה תפילין, אבל זה אותו דבר. אשר אותה קדושה שיש במילה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לתקוע ולשמוע כל שופר, זה אותו דבר. אי תשמע זה מצה וזה שופר, זה הפירוט שלהם. קוראים לזה שופר, וזה ראש השנה, וזה מצה. זה זמן אחר, זה זמן אחר. זה חפצה אחר, זה מעשה אחר, זה תקיעה, זה אכילה. בסדר, הכל נכון, זו אותה קדושה. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. זה מסכת בבא קמא, מסכת בבא מציעא, זה אותו דבר. בבא קמא מציעא, אבל מסכת. זה מסכת, זה מסכת, זה מסכת, כל מסכת. מסכת זה אומר החלק הנסתר שבה. זה הכל אותו דבר. חלק הגלוי, זה הבדל, זה ככה וכך. אבל החלק הנסתר זה אותו דבר. זה אותו דבר, אותה נקודת סיני, אותו אחד, אותו דבר. אותו סיני, אותו משה רבינו. רק זה מוציא ככה, זה מוציא ככה. אבל למעשה זה אותו שורש. זה ההגדרה של... עכשיו, אז אמרתי, אדם נמצא באיזה אי בודד. אומר, בן אדם חבר, אין לי.
זה לא מחלוקת בין אדם לחברו ובין אדם למקום. זה לא שתי תורות, זה רק שם כזה. כלומר, כאן השלימות התורה יוצאת על ידי בן אדם לחברו, כאן השלימות התורה יוצאת בן אדם למקום, אבל זה אותו דבר. כלומר, למשל, עכשיו אני אומר, תיקון מידות, מה קשור תיקון מידות בן אדם למקום? שמע, אם מישהו הרגיז אותי, אני לא עונה לו, זה נקרא תיקון מידות, מה שייך בן אדם למקום? זה אותו דבר בדיוק. אם אני עכשיו שובר מידותיי כלפי השם פירושו, להגיד, עכשיו אני קצת טיפטיפונת קשה לי לקום מהמיטה ושובר את העצלות וכן כמה. זה אותו דבר בדיוק, כמו מישהו ביקש ממני 20 שקל אחרי נתתי לו מהכיס. זה בדיוק אותו דבר. זה אותו דבר בדיוק. רק זה בעיתוי של בן אדם למקום, כי זה היה עיתוי פשוט. זה בעיתוי של בן אדם לחברו, זה מצווה ששמע בן אדם למקום. וזה, אבל זה אותו דבר. אז זאת הפונקציה. בפועל זה מתלבש בדבר אחר, אבל זאת הפונקציה. זה כמו כלי צהוב, שחור, ירוק, אפור, שם בו מים. כאן תורם מים אפורים, כאן מים, זה אותו מים. זה אותו דבר. זה מים אדומים, זה לא מים אדומים. זה בא בעיתוי של כלי אדום. זה נראה לך אדום. זה אותו דבר. כמו חשמל. פתח את הצלטר של החשמל, זה הגיע למזגן, מכונת כביסה, מקרר, מנורה, שואב אבק. זה אותו חשמל. רק זה יתבטא בכלים וכלים שונים. בכלים וכלים שונים זה יתבטא, אבל למעשה זה אותו חשמל. למעשה זה אותו חשמל, זה אותו זר בדיוק. רק אם זה מגיע למכונת כביסה, זה מחבש, אם זה מגיע למזגן, זה מקרר, אם זה מגיע לתנור, זה מחמם. זה יכול להיות פעולה הפוכה גם. אבל זה אותו פונקציה, זה אותו כוח. אז אותו כוח, אם עכשיו אני עכשיו קשה לי להניח תפילין, ואני כן מניח דוגמה, כי אין לי בוא לי עכשיו באמצע היום כרגע להניח תפילין. לא בא לי כרגע, ואני כן מניח תפילין, או כרגע בא לי לעשות איזה משהו מסוים, לכל איזה ארטיק, ואני לא אוכל אותו כרגע, אלא אני עוסק בקודש, אומר פרק תהילים במקומו, עד כמה שאני יכול, לא אומר עד הקצה, אבל עד כמה שאני יכול. זה אותו דבר בדיוק, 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 כמו מידות בן אדם, זה אותה שבירת מידות בדיוק. ומי ששובר מידותיו בזה, ישבור בזה. מי ששובר בזה, ישבור בזה. זה בדיוק אותו דבר. זו אותה תורה. זה לא שתי תורות, בן אדם לחברו, יש אנשים אומרים, תשמע, הוא בן אדם למקום חזק, בן אדם לחברו לא כחזק. או הפוך, זה, יש לו הרבה גמרחים, בן אדם לחברו חזק, בן אדם למקום הוא לא חזק, זה לא נכון. זה רק בחיצוני נראה לך ככה, אבל בנקודה הפנימית זה אותו דבר. אם הוא חזק פה, הוא חזק פה. יכול להיות שכלי הביטוי שלו, כלי הביטוי שלו, פשוט כלי הביטוי יותר חזקים פה משהו פה. אבל בפנימיות זה אותו דבר. כלומר, אם עכשיו תרצה להגיד שאדם הוא בעל חסד גדול, אם תגיד שהוא עושה חסד, אתה יכול להגיד, אבל אם תגיד שהוא בעל חסד, אתה חייב להגיד שהוא גם בעל יראת שמיים. אם אין לו יראת שמיים כלפי השם, הוא לא בעל חסד. הוא עושה חסד, כן. הוא יקבל שכר על זה. הוא לא בעל חסד. כלומר, בחלק הפנימי שבדבר הכל אותו דבר. המעשה החיצוני במעטפת זה מתחלק, אבל בחלק הפנימי זה לא מתחלק. השורש של הכל זה אותו דבר. שורש כל האיברים זה המוח. במוח עצמו זה שורש אחד לכל, רק בחלוקה של האיברים, כאשר הם מתרחקים מהשורש הפנימי שלהם, ניכרת חלוקה. שורש כל ה-12 שבטים, יעקב אבינו. כאשר מתפצלים יעקב אבינו, ניכרת חלוקה. ועל זה הדרך, שורש כל שבט ראובן, זה ראובן. כאשר מתפצל מהמקור, יש לו 46,000 אנשים, בזמן המדבר. מתי ראובן? 46,000. דוגמה, 46,000 זה אחד, כאשר מגיע לארץ ישראל, מגיעים פנים מיליונים. תמיד זה ככה. בשורש זה אחד, ויש גם יחסיות בזה, כמו שאנחנו אומרים, שורש יחסי, שורש אבסולוטי, שורש יחסי. תמיד בעיקרון שורש זה אחד, מה שיותר מתרחק מהשורש, זה מתפצל. האיברים מתפצלים, בשורש זה אחד. וטיפת זרע, הכל אחד. גם המוח, גם הלב, הכל אחד, אי אפשר בכלל לראות את זה. עד כדי כך גם אפשר לראות את זה. אבל מי שיהיה לו משקפיים רוחניות, יראה בתוך הטיפה הזאת גם חלוקה של תרי"ג איברים. ואכן זה כך. ודאי שיש את תרי"ג איברים. אבל אם לא היה בתרי"ג איברים בטיפה, לא היה אדם צריך בתרי"ג איברים, הוא לא יכול להיבצר בלי שורש. השורש זה בטיפה עצמה, יש שם תרי"ג איברים, ואם אדם יביא מצלמה רוחנית, נגיד משיח, יביא בקרוב מצלמה רוחנית, יציג לך כזה דבר, תראה אדם שלם בתוך הטיפה. לא מדובר בתוך הטיפה עצמה, לא מדובר בתוך הטיפה שאנחנו רואים את הטיפה עצמה. הרי ידוע שבכל פעם ופעם שיוצא טיפה, זה מדובר על מספר ממוצע. אני אומר מספר ממוצע, ואני נוטה כלפי המספר הקטן. אני מדבר ממוצע ונוטה כלפי המספר הקטן, 250 מיליון זרעונים. בכל זרעון אחד יש רמה חיברים, יש עשה גידים. ואם עכשיו משיח מביא לך, פעם אחת אתה מדבר איתי על 250 מיליון, יש אנשים בריאים, אדם בריא לגמרי, יש לו 500 מיליון זרעונים בפעם אחת. 500 מיליון זרעונים בפעם אחת. כל אחד מהזרעונים האלה, יש פה תרי"ג גברים. רמה חיברים של עשה גידים. זה קטן וקטן וקטן, תחלק דבר אחד ל-500 מיליון, בכל אחד יש תרי"ג גברים. זה נכון. כלומר, בפנימיות הכל אחד, וזה מגיע עד אין סוף, וזה גם כן מה שאנחנו אומרים, זה רק במשל הגשמי.
זה גם לא מרגש מידיים. בפנימיות זה הכל אחד. מה שמתפצל החוצה זה נהיה מחולק. אז לכן אותו דבר אצלנו, עבודת השם זה אותו דבר כמו בן אדם לחברו, בן אדם למקום. אדם רוצה להיות צדיק בן אדם לחברו, רוצה נגיד לקום בזמן לתפילה. אם הוא מצליח לתת כוס תה לשני, זה אותו דבר בדיוק שהוא קם מוקדם אחר בבוקר לתפילה, וזה יעזור לו. ואותו דבר הפוך, אם הוא קם בבוקר לתפילה בזמן והוא שובר קצת את העצלות, לא את העייפות, אלא את העצלות, יש מחלק בין העייפות לבין העצלות. העצלות אי אפשר לשבור, רק אדם גדול כמו אברהם מוילנה יכול לשבור העייפות, כי זה כבר צריך להגיע לידר מעל דרך הטבע. מי שעובד את השם מעל דרך הטבע יכול לשבור העייפות. אנחנו לא מדברים על מעל דרך הטבע, מדברים לשבור העצלות, לא העייפות. זה בתוך הטבע. צדיק כבר שובר את המצב ואת הדיבה, אנחנו לא מדברים על הדרגה הזו. אנחנו מדברים על הדרגה הנמוכה, והלוואי שנקיים אותה. הלוואי והלוואי שנקיים אותה. זה אומר שאם עכשיו אני שברתי עצלות, זה אומר שעכשיו אני אתן לשני כוס תה, ואם יהיה מחלוקת בארוחת צהריים, אני אקבל את המנה, אני אתן לו. למה? כי אתמול קיבלתי בקריאת שמע. כי אתמול קיבלתי עצמי בקריאת שמע, בכל נפשך קיבלתי עצמי שאם יהיה כך וכך, מה הקשר? יש קשר, זה אותו דבר ביו. כי השקרן הוא אומר אנוכיות, ואם אנוכיות זה נגד התורה, והתורה זה אותו דבר בן אדם חבור בן אדם במקום. עשרת הדיברות, הם כוללים את כל התרי"ג, ויש להם כתר אותיות, והם כוללים את כל התורה, ויש להם את הכל ביחד בדיוק אותו דבר. אין שום הפרש שם בין לא תרצח, לא תענה ברכה את שקר, לבין לא ילכה אלוהים אחרים על פניי. שתיהם נמצאים אותו מקום. זה אחד תלוי בשני, וזה אחד תלוי בשני, זה אותו דבר ממש. כמו אם תשים עכשיו בתוך האצבע, תזריק את משהו בתוך האצבע, כל הגוף מרגיש את זה. זה לא האצבע, זה כל הגוף. כל התורה זה אחד, זה מקשה אחת. וזה המצב של מודה על האמת. כל אדם מצד עצמו הוא שקרן. כלומר, הוא נברא כך, כי היצר הרע הוא שקרן, ולבן הארמי, צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב, שפרעה לא גזר אלא על זכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל. כלומר, פרעה הרשע, הוא כבר לא בא בשקר, הוא בא בכוח. אבל לבן הארמי בא בשקר. זה בכוח, הוא יכול מוגבל קצת. אם הוא בא נגדך, יצר רע בכוח, אומר, אני בכוח כופה אותך עכשיו לעשות, אתה יכול איכשהו להתגבר עליו. אף על פי שיש לו כוח לקוף, ולפעמים אדם אומר, אין לי כוח עכשיו להתגבר עליו, אבל יש לו אבל סיבה להתגבר עליו לפחות. הוא יודע שזה שקר, אז יש לו עדיין אפשרות להתגבר עליו. יש לו עדיין סיכוי להתגבר עליו. אפילו אם עכשיו לא מתגבר עליו ברגע זה, כי הוא חלש, אומר, תשמע, אני לא יכול עכשיו כרגע להתווכח איתו, אבל אולי מחר נתגבר עליו, כי אני יודע שהוא שקרן. אבל לבן הארמי שביקש לעקור את הכל, הוא משקר אותך. לא שהוא אומר לך, תעשה בכוח, כמו לבן, פרעה, הוא אומר לך, אם לא תעשה, אני ארביץ לך, זה נקרא תאווה, אם לא תעשה את התאווה, אני ארביץ לך, אז אתה כפוי על התאווה, אבל אתה יודע שהיא לא בסדר. תשמע, אני רעב עכשיו, אני לא יכול, אני יודע שאני לא בסדר, אני לא יכול עכשיו, זה פרעה הראשון. הלבן הארמי לא, אני עושה בסדר, עזוב אותי עכשיו, אני בסדר, אני צדיק, תשמע שאני רשע גדול. זה השקר של לבן הארמי. אז כמובן שיצר הרע הוא ביקש לעקור את הכל, כי פרעה גזר כאן הזכרים, מה ההבדל בין זכרים לנקבות? זכר זה נקרא כוח ההתגברות. הנקבה זה כוח המציאות של החומר. מה זה? הנקבה זה החומר, עצם החומר. עכשיו אתה לוקח פלסטלינה, דוגמה, אני אקח פלסטלינה. זה החומר. עכשיו אתה לוקח אותה, עושה ממנה כלי, לוקח חמר, או פלסטלינה נקרא לזה. זה החומר גלם, זה האישה. אם עכשיו אתה רוצה לעצב את זה, זה הפונקציה. כלומר, החומר, פרעה לא יכול לעקור אותו. כי אני אישה יהודי, אני יכול להרביץ לזכר לכוח שלך, לא תוכל להתגבר עליי. תעשה עבירות, לא תוכל להתגבר בתורה, לא תוכל להתגבר עליי. תעשה עבירות, תישאר חומר. תישאר כמו חומר. אבל אני לא יכול לעקור אותך, אני לא יכול לסלק אותך. לפחות אתה תדע את האמת. להתגבר, לא תתגבר, אבל אתה תישאר בעולם. פעם אולי תקום, תצא ממצרים. אכן ככה היה, יצאו ממצרים. לבן הארמי, מי יכול לצאת ממנו? רק יעקב אבינו יכול לצאת ממנו. מי שיכול לא יכול לצאת ממנו. על ידי לגנוב את ליבו, שבגנוב יעקב את לב לבן הארמי, אנחנו לא מבינים מה זה. מה זה לגנוב את הלב? מה זה לגנוב בכלל? מה המילה לגנוב את הלב? מה הכוונה? סתם, הערים עליו, שלא אמר לו שהוא בלתי יגיד לו כיבורי אחוז, סתם? מה זה? תשמע, קם בלילה, הלך בלי להגיד לו, מה זה ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי? מה התורה הרי לא אומרת כאן בדיחות, או כל מילה הרי בתורה, זה הרי כל אות ספור וכל תג ספור, וכל אות זה הרי עולם שלם ויותר מעולם שלם. מה המילה כאן? לב לבן זה גם אותו דבר, מה זה לב לבן? לב לבן, לבן זה גם לב, לב נון. זה אותו דבר, לב לבן. מה הגנב פה? תשמע, לגנוב את הלב של לבן הארמי פירוש לקחת להגיע ליצר הרע, שהוא שקרן, לגנוב ממנו את כל הכוח, להיכנס לכספת של יצר הרע של לבן הארמי שהוא כזה מסוכן, שבלעם הרשע שהוא בן שלו זה אומר פחות ממנו, שקול כמשה, הוא מקלל לסבלק הגדול הרשע והקוסם הזה הבלק, הולך ומשלם לו את הכל, רק תקלל, מה תקלל? מי יכול לפרוץ את השומרים שיש בכזה מקום? אתה יכול עכשיו להיכנס לקרמלין, לגנוב שם את מה שיש שם, הרי יש שם, אתה יכול עכשיו להיכנס לוותיקן, הרי שם בוותיקן יש לנו את האוצרות של בית המקדש.
במקומות נסתרים שאנחנו אפילו הם לא יודעים בדיוק איפה זה נמצא, אבל זה נמצא שם, ומי שיכול להיכנס שם, אפילו בספרייה שנמצאת שם בקושי נכנסים, ומי שכבר נכנס ומקבל אישור, מקבל, הוא רואה שם ספרים, וכמה וכמה ספרים, ועשרות ספרים. הוציאו היום מהספרייה של הוותיקן, ואחד שהוציא ספרים של הרמח"ל, אמר לי שזה נס כל פעם שהוא נכנס. הוא אומר לי, כל פעם שהוא נכנס, הוא מרגיש נס חדש, הוא מוצא איזה כתב יד. אתה יכול להיכנס למקזה, פנימי, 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 של הבן הארמי. זה מקום, מקום פנימיות, פנימיות, להיכנס להשמדי, יותר קל משל להיכנס אליו. יותר קל משל להיכנס אליו. ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, עד בלתי יגיד לו כברך. לבן הארמי עם כל הטרפים שלו, עם בלעם, שכול כמשה, אתה יכול להסתיר משהו מלבן הארמי, מה זה לא אומר לו? אתה יכול להסתיר משהו ממנו, הוא יודע את הכל. אם תגנוב את הלב שלו תוכל, אתה יכול להסתיר, אתה יכול לקום 12 בלילה, עכשיו הוא ישן את זה. מה? מה זה ישן? כשהוא ישן הוא עושה פעולות בכל העולם, מה זה לבן הארמי? משה רבינו ישן? לבן הארמי הוא כנגד. אין ישן, משה רבינו ישן, להגיד את המילה ישן אצלו. מה הכוונה ישן? משה רבינו כשהוא ישן, הוא לא משה רבינו. הרי משה רבינו כשישן יותר, הרי משה רבינו כשישן, אני לא יודע מה פירוש שינה אצל משה רבינו, אני לא יכול להסביר את זה, אבל ניקח את הגאון מבילנה, שאומר רבי חיים מבלוז'ין, ששמעתי מפיו, ואומר ככה מקובלנו, שהוא אמר, תמיד היה אומר את זה, שהשנה נבראה בעולם, אומר, אדם נברא כדי לחיות ולא לישון, ושינה זה אחד מ-60 ממיטה, אז למה זה נמצא בעולם? אומר הגאון, כך שהוא אומר, שמעתי ממנו הרבה פעמים, אומר, שאמר גילה בפומי, ככה נגיד לי אומר, שהיה רגיל בפיו, שאומר שכל השינה שנבראה באדם, זה רק כדי להשיג דברי תורה שלא יכול להשיג בעודו בהקיץ, כיוון שהגוף מפריע לו, מחיצת הגוף מפריע לו. וכאשר הוא ישן, יסתלק מעט מחיצת הגוף, אז הוא יכול להשיג דברים שהוא לא יכול להשיג בעודו בהקיץ. ואחרים, הגאון אמר את זה, אכן זה ככה היה אצלו. הרי הוא לא אומר את זה מדיעה אם זה לא אצלו, הרי מאיפה הוא יודע את זה? אנחנו לא אומרים את זה. אם לא היינו שומעים את זה עכשיו מהגאון, לא היינו יודעים את זה, ולא היינו אחרים שאנחנו שומעים את זה, אנחנו לא מודעים לזה. הוא אומר את זה מעצמו בלי לשמוע מאחר, כלומר זה היה אצלו המצב. המצב אצלו, וזה אם אצל הגאון מבילנה זה המצב, כשהשינה זה פונקציה להשיג דבר יותר מאשר שאני יכול להשיג בהקיץ. כלומר, אם נגיד עכשיו מה זה שינה, בשוב השם שיבת ציון היינו כחולמים, כלומר, כאשר יש גאולה לעתיד לבוא, אתה רואה שכל העולם זה חלום. איך אתה רואה את זה? כאשר מגיע משיח, כאשר מגיע גאולה, אתה רואה שכל העולם זה חלום. כלומר, להשיג שהעולם זה חלום זה השגה יותר גבוהה. כלומר, לראות שהעולם זה חלום זה השגה של משיח. אומר הגאון, אז ממילא אם עכשיו אתה נמצא בחלום, אתה יכול להשיג, כיוון שההשגה של משיח אומרת שהעולם זה חלום, אז אתה הגעת עכשיו להשגת משיח בעולם הזה. כיוון שהרי משיח אומר לך שהעולם הזה זה חלום, עכשיו אתה נמצא הרי בקטע של חלום, אז אתה עכשיו מגיע להשגת משיח כלפי העולם הזה. אז אתה יכול להשיג עכשיו ניצוץ מתורתו של משיח שיטת הכרתית. זה אומר הגאון. והוא אומר, וזהו עשה. לא שהוא אומר, זה המציאות שלו. אצל גדולים עכשיו, אם זה היה גאון, מה נגיד אצל אביי ורבא? אביי ורבא, מה נגיד אצלהם עכשיו? מה נגיד אצלהם? עכשיו, בצד השני, לבן הארמי זה אותו דבר. לבן הארמי מגיע עד בלעם, זה אותו דבר. כמו שמשה רבינו, השינה של משה רבינו, לא נוכל לדבר עליה עכשיו. לא נוכל לדבר. נגענו בגאון. גם זה אפשר לבוא. הרי הגאון אומר על עצמו שהוא לא יכול לדבר עם אדם פשוט מזמן בית המקדש הראשון. הוא אומר, עגלון, בזמן בית ראשון אני לא יכול לדבר איתו. אז תראה מה זה יחס פה. אז מה נגיע למשה רבינו? לא נוכל. לבן הארמי זה כנגד. אי אפשר להגיד לו עכשיו 12 בלילה, הוא חזר מאיזה מקום רחוק, הוא ישן. אז עזוב את הדברים האלה. ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי. הדבר הזה כאן, זה צא ולמד מה ביקש לבן, זה נקרא יציאת מצרים. וזה מבחינה מסוימת יותר מיציאת מצרים. ואם לא היה זה, לא הייתה יציאת מצרים. זה מבחינה מסוימת יותר, כי לבן הארמי ביקש לעקור את הכל, ואם אתה יוצא ממנו, אתה צריך גם כן 10 מכות. מבחינת 10, מה זה 10 מכות? אתה צריך מבחינת 10 מכות לתת לו. לצאת מכזה קליפה, והצליח. מה זה לבי, מה המשמעות של ויגנוב ליעקב? לא, מה זה ויגנוב? יש כאן אומרים, ויגנוב זה גן סדרים דאורייתא, ג' נון, זה על ידי גן סדרים דאורייתא, יש בתורה גן פרשיות, על ידי גן עדן, כל מיני רמזים שלא נעמוד עליהם עכשיו, זה דברים, סתרי תורה ופירושים, אין סוף שיש בזה. איך הוא גנב? מה הגניבה פה? אבל הפעולה עצמה היא אינסופית, להגיע לכזה מקום. זה נקרא, תיתן אמת ליעקב, זה מגיע ומגיע עד הסוף. והשקר של לבן הארמי, הוא מגיע לא עד הסוף, הוא לא מפולש כל כך, כי הוא שקר, אבל הוא מגיע מאוד עמוק. אנחנו נמצאים בין המצרים. מה זה בין המצרים? בין המצרים לא דווקא לקלקול. בין המצרים, הכוונה היא, מצד ימין זה אמת של יעקב, מצד שמאל זה שקר של לבן הארמי. וזה נקרא תוך חוקים רואו, לעולם ידם יראה שמיים בסתר כבגלוי ומודה על האמת. והוא ממשיך ודובר אמת בלבבו. וישכים ויאמר, זה המשך. אבל מודה על האמת זה בפיו. ודובר אמת בלבבו, זה בלבבו. כלומר, קודם כל מודה על האמת בפיו, ומי שמודה בפיו על האמת הוא מאוד גדול.
כלומר, מי שעודה אמת על האמת בפיו. אצלו שקול בדיוק אותו דבר לעודת על האמת בפיו. זה אומר שכל פעם שהוא רע, יש לו מחלוקת עם השני, הוא לא נוצא מיד לסד של עצמו. אלא מודה על האמת, לפי האמת. הוא אומר, אני לא צודק. אם יש מחלוקת על $10,000, הוא לא נוטה כלפי עצמו. הוא לא נוטה אני. לא, הוא מודה על האמת, בפיו זה מאוד גדול. אפילו שבליבו. אבל בדובר אמת בלבבו זה יותר. יש אמת, יש אומר ויש דובר. הדובר זה יותר מאשר אומר. כן? דובר אליך. דיבור זה דבורה, אשר אני דובר אליך. המילה דובר אליך זה יותר מאשר, זה עצם הדבר עצמו. זה האמת בלבבו. אדם מתחיל בפיו ואמת בלבבו. זה אם הוא מגיע לאמת בלב. זה אומר אליהו הנביא, זה נקרא תוכו כברו. מה שאדם משתזל, וזה הרמה למעשה מתחיל, בזה אני מסיים כבר, אני רוצה להריך, זה הרמה בשולחן ערוך. הרמה בשולחן ערוך למעשה ככה הוא מתחיל. שאדם שנמצא בינו לבין עצמו, הוא שונה מאשר בסביבה שלו. ואם הוא מצליח, שיבית השם נגידי תמיד, זה מעלות הצדיקים, כדאי לראות את הלשון של הרמה בפנים, זה לשון הרמב״ם מילה במילה. זה העתקה ממורי הנבוכים, מורי הנבוכים של הרמב״ם, הרמה העתיק לשון הרמב״ם מילה במילה. בהגה הראשונה הוא הרמה הנכון להעתיק לשון הרמב״ם, כן? משה אמת ואותו אמת, שני אמת משה. רבי משה אירסליס, רבי משה בן מימון, הוא העתיק לשון הרמב״ם, הוא לא סתם הוא העתיק אותו, הוא ידע ששני אמת משה זה קשור. והוא העתיק לשון הרמב״ם, ואכן זה כך. אתה יכול לבדוק את זה פשוט. דוגמה, אתה קורא איזה קטע מרגש, בינך לבין עצמך בן נביא. יש קטעים, בסוף ישעיה הנביא כדאי מאוד לקרוא, משהו יותר. כי זה קטעים קלים והם סומכים מאוד. א', הם קלים להבנה, לא קשים כמו בניין בית המקדש השלישי ביחזקאל, שאתה צריך לדקדק או... זה דברים קלים, גם סומכים ככה, זה משמח, זה נעים לקרוא את זה, אתה רואה, הכל משיח, הכל טוב, הכל טוב, הכל שמח, הכל דברים נפלאים שם, הבטחות אינסופיות שם. כדאי מפרק מ' עד סוף, 26 פרקים רצוף, לקרוא את זה כל הזמן, מה שיותר. כל השבע דנחמת נמצאים שם, כן, וכל ההכתורות האלה והכי יפות, ואז לא להגיד הכי. הכי מנחמות, בוא נקרא לזה. הכי מרגשות, אסור להגיד מרגשות. זה משמח כזה, בקיצור, זה משמח. אדם קורא את זה, בסדר, מתרגש קצת. קורא את זה בציבור? לא. למה? מה ההבדל? השתנה משהו מהדברים אם אתה בציבור או לא בציבור? מה זה משנה? תסביר, מה המשמעות כאן? אתה בינך לבין עצמך, תעיין בזה עוד פעם, תקרא את זה פעמיים, תוכל לקרוא את זה. תוכל לקרוא את זה, לא בעיה. לא, אתה יכול להבין את הפרק הזה חופשי, אתה יכול לקרוא את זה. אתה נמצא בציבור, פסוק אחד. כבר אתה לא יכול לקרוא. למה? מה קרה פה? זה לא אמת. זה לא אמת? למה? אם זה אכן כן, אז למה כן? למה שאתה לבד כן? אתה מתפעל מציבור, כלומר שלא מעצם הדברים. זה לא אמת. זה לא אמת בלבבו. זה לא אמת למה? אם מצד עצם הדברים, אז למה לא? אני משפע מציבור, יש פה פרסיה. זה כבר דק יותר. זה לא נקרא בלבבו. אולי בפיו כן, בלבבו זה כל כך אמת. זה אם הדברים אכן הם ככה, אז מה ההבדל? ההתפעלות היא חיצונית. זה לא אמת. זה לא אמת. אם זה אמת, אז עצם הדברים. אם זה אמת, עצם הדברים הפוך, אם אתה לבד ואתה יותר חושב על זה, יותר צריך להשפיע. דבר אמת בלבבו. ולכן יש עניין שלא לזלזל בשום דבר קטן, אפילו אם אדם רוצה ממני כוס תה, תן לו את זה. תשמע, כוס תה, מה זה חשוב כרגע? אני ממהר לאיזה מקום. תדע לך, אתה אומר עכשיו בית כנסת, תיתן לו כוס תה, תצליח בית כנסת יותר. וואו, חצורה, אם עכשיו אתה כיוונת בברכת שהכל נהיה בדברו על כוס תה שלך, מחר תיתן לשני. כי אם אתה מודה שהכל נהיה בדברו, ואכן אתה מכוון בכוונה ואתה מזדהה עם המילים, לא רק מברך כדי לצאת את החובה, אלא להזדהות עם המילים. אם עכשיו נשאל באמת שאלה, אדם קם בבוקר לאכול. נשאל עכשיו שאלה, אם בורא עולם רוצה להחיות אותי, כן? שייתן לי בלי לאכול. הרי בין ככה יקרו לו מיליון ניסים, ומאוד מאוד קשה לקיים את הניסים האלה כאן. אז אם עכשיו ניקח, מה תרחה במרכאות? נקרא לזה מרכאות. אבל נקרא לזה תרחה במרכאות, תרחה. מה עכשיו יותר קשה לשם? במרכאות, הכל במרכאות כפולות ומכופלות. זה הכל בשביל המשל. מה יותר קשה? כביכול מיליון פעמים לשם. לחיות אותי עם אוכל ובלי אוכל. התשובה היא בלי אוכל. כי אם הוא מחיה אותך עם אוכל, הוא צריך לקיים בך כבב וכליות וכבד ולבלב ומיידק, מייגס. זה הדברים שאני כרגע אומר לכם, עבור הדקולו, ויש בפנים מיליוני מיליוני פרטים, ואני לא רוצה להגיד, לא לבייש מי שכן יודע כאן. יש פה רופא שכן יודע, אני לא רוצה להגיד שלא יזים אותי. אבל אני אומר לכם רק ראשי פרקים. זה, וכולם מדבר על הדם של כל המערכות שאי אפשר לדבר עליהם בכלל, שאף אחד לא הגיע לאפס קצה. כל אפילו הרפואה לא הגיעה לזה, וזה אינסופי. ובוא עולם, מה צריך את כל זה? תשובה, איך מצחילה התורה שבעל פה? מסכת ברכות. זה לא סתם מסכת ראשונה. מה השם אלוהיך השואל בימך? כי אם להיראה את השם. תתה, להיראה את השם זה הכל. אבל חזל לא שאימן צריך עם מה? אלא 100. מכאן 100 ברכות ביום. זה לא חיוב בתורה.
זה לא חיוב מהתורה. אז זה נרמז אבל בכזה מקום, שמה השם אלוהיך אשר מעמך, קים ליראה, זה הכל. את השם אלוהיך, לאהבה אותו, לעובדו בכל לבבך ובכל נפשך, זה הכל, מי שמקיים את זה שם, הוא זכה בכל. אבל איך זה מתחיל? מה? אל תקריא מה אל המאה. זה מסכת ברכות, מסכת ברכות. מה זה מסכת ברכות? אם עכשיו נשאל באמת, נשאל, עכשיו קם, אדם קם בבוקר, הוא אומר, עכשיו אני צריך לאכול כדי להיות בריא. זה נכון? בפועל זה נכון. אם לא יאכל לא יהיה בריא, זה נכון. עכשיו נשאל, מה בורא עולם עכשיו חשב? כביכול, כביכול, אפשר להגיד חשב, מה עכשיו הוא אומר בעולם? למה עכשיו הוא צריך לאכול ולהסתבך עם לעיסה, עם בליעה, וכמה הבליעה עצמה היא מסובכה? יש אנשים שיש להם קצת בעיה בבליעה, לא רוצה להגיד משהו מסביב. כמה וכמה ניסי ניסים שלא יקדום כזה לבשת, מדובר על אלפית שנייה. על חוץ רעים, קודם כזה לבשת מדובר, הוא צריך הכל להיפתח ולהיסגר בגלל להעביר. האוויר הרי, אני יושב אותו בתוך האוכל, הוא צריך להיפתח להעביר ולהיסגר לאוכל, וזה כל הזמן ככה. ואם השלט לא יעבוד עליו שנייה אחת, אני אחנק. השלט מהמוח. היה לי דוד אחד שנהרג בגלל תאונת רכבת. הסיבה שהוא נהרג בגלל שהשלט של הרכבת לא עבד, פספס 4 שניות, הוא לא ציטט לא נכון, אז הרכבת תפסה אותו. הוא ואשתו, שני ילדיו. אבא מקום, באחת נפצע קשה. בגלל שלט של רכבת, שלא עבד בדיוק בשנייה הנכונה. וזה מדובר על שאלה של קנה, שהוא יודע להבדיל בין אוויר לאוכל באלפיות שנייה. והשלט לא יעבוד לקחת, זה פיקוח נפש. מה יותר קל עכשיו? יותר קל ביוח. למה כן? עכשיו אני אשאל, למה בורא עולם? בפועל, בעולם הזה, זה מתבטא שאני צריך את האוכל הזה, כי העולם הזה זה כבר עולם הכללים. ובפועל אני צריך לנהוג כמו הכללים. אבל אם עכשיו אני אשאל מה השורש של הכללים האלה? תשובה לו. העניין הוא לברך. אתה צריך לברך. וכיוון שאתה צריך לברך את השם על כל דבר שהוא עשה בעולם, כי כל דבר שבעולם טעון ברכה, אפילו גשם טעון ברכה. אתה מברך על גשם, ברוך אתה השם צורת בכל ציפה וטיפה. ואחי בעולם, יש ברכה של גשם. ואם לא מכין בפירוש על גשם, הוא מברך עלינו, תנצל ומצא לברכה, הגשם יגע מזה. כל דבר בעולם יש בו מושג של ברכה, והוא צריך את הברכה. אנחנו יודעים בדיוק כל הדברים שבעולם, איך הברכות מתייחסות אליהם. עצם דבר שאם רואים פיל וקוף מברכים, משנה הבריאות, זה לא סתם. פיל וקוף זה דבר משנה טעון ברכה, ים טעון ברכה. כל הדברים האלה גם טעונים ברכה, אנחנו יודעים בדיוק. כי אנחנו, התורה אצלנו היא סתומה, בחתומה, לא הגענו למי שיגיע לתורה עצמה, יראה שכל דבר ודבר יש ברכה. כל דבר ודבר מחובר לצינור של ברכה. בדרך נסתרת אולי, לגבינו נסתרת. אבל מי שיודע בתורה ומי שיבוא ובוא מבינה, יסביר לך עכשיו ואנחנו לא נבין מה שהוא יגיד. כל פרט ופרט בעולם צריך את הברכה. והברכה של השם כמובן, הברכה זה לשון הברכה, ואנחנו משפיעים את הברכה הזאת. עכשיו, אז אם נשאל מה עכשיו בורא העולם רוצה, הוא רוצה שיברכו על כל העולם. וכיוון שכל העולם מברך עליו צריך על ידי הכרה של האדם, והכרה של האדם בדברי מאכל בעולם. יש דברים אחרים, אבל בדברי מאכל בעולם זה רק על ידי שהוא אוכל אותם, כי רק כך הוא מכיר אותם ומכיר את כוח השם בהם, אז רק כך הוא יכול לברך עליו, אז הוא צריך לאכול. וזה נכון. זה הגדרה אמיתית. רק לגבינו, מי שעכשיו לא יאכל ויחרוג, כיוון שעולם זה עולם ההסתר, אז נתנו בכללים, אז הוא חייב להיות לפי הכללים, ואם הוא לא יעשה לפי הכללים, הוא יהיה חולה. זה נכון. אבל ההגדרה האמיתית זה הפוך. הוא נכון. אני עושה את הברכה. וזה האמת. אז אם כן, זה המקום כאן להתחזק בקשר הזה בין אדם למקום לאדם לחברו. אצלנו, בוא נגיד עכשיו, בקיצור ובהגדרה כללית, בין אדם לחברו זה נקרא גלוי, בין אדם למקום זה נקרא נסתר כזה. כי אדם לחברו הכוונה היא התפאורה החיצונית. הסביבה. זה החלק הגלוי. החלק הנסתר, מה שאני עכשיו חושב כשאני ישן במיטה. או מה אני עכשיו חושב במקווה. זה לא מוצא שאלה. מה עכשיו אני חושב במקומות כאלה? בכל המקומות זה אותו דבר. מה, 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 מה הראש שלי עכשיו? מה עכשיו אני חושב שאני עכשיו שותה כוס תה לבד, בתוך הבית? זה נקרא בן אדם למקום, זה נקרא חלק הנסתר שבנו. וזה אנחנו לא כל כך מייחסים. אצלנו הגלוי, כיוון שהעולם הזה הוא חלק הגלוי, והעולם הבא הוא נסתר, אז לגבינו, כיוון שנמצאים בעולם הזה, אצלנו המצב נקבע לפי הגלוי, ואנחנו חושבים שהמצב של האדם זה לפי מה שהוא מתבטא בסביבה שלו. אם בסביבה שלו מתבטא טוב, סימן שאני צדיק. וזה לא נכון, כי זה רק הקצפת, הפוך הוא הנכון. כמו שלא תגיד שהאור והבשר שאנחנו רואים אותו זה עיקר הגוף, אלא האדם זה עיקר הגוף, אבל כשלא רואים אותו, והאור והבשר זה רק המעטפת שלו, אותו דבר, החלק הנסתר זה החיים. החלק הנגלה זה רק המעטפת שלו. אי אפשר בלעדיו כמובן, והוא חשוב. הוא מאוד חשוב, הוא חיוני ביותר, אי אפשר בלעדיו, אבל רק המעטפת לא הגדרה. אם אני רוצה לדעת אם אכן צדיק או לא, שאל מה קורה בקוסטי או מה קורה איתך בתוך המקווה עכשיו. אז לא עכשיו דברים, כל אחד יצא לעצמו, אני לא אומר דברים, אני בכוונה אומר דברים רק חיצוניים שלא רוצה להגיד דברים יותר פנימיים, כי אני לא רוצה לדקדק יותר מדי וכל אחד ידקדק את עצמו. זה לא מקום לדבר בציבור. וכל אחד בשיחה פרטית, כל אחד ידקדק את עצמו וישמע חכם ויוסיף לכך. היא רצוי שנזכה להוסיף לקח ונזכה לברכה של יעקב אבינו שגנב
את לב לבן הארמי, ורבי חנינא בן עקשיא, אומר, עזוב את מרות דקות ישראל, לפיכך אם לא מרוצה שמוע, אדוני יחפש למעשה, כבר ידרוע מיידים.